מה עושים עם בעיה של חוסר ריכוז? אתה שואל מה לעשות עם בעיה של חוסר ריכוז. אז בואו תסביר לי מה זה אומר חוסר ריכוז. איך זה בא לידי ביטוי? זאת בעצם השאלה. חוסר ריכוז בא לידי ביטוי בכך ש... אתה רוצה לעשות דברים, אתה רוצה לעשות דברים שקשורים לחיים שלך, כמו למשל ללכת בעבודה, אתה צריך להיות מרוכז, אתה... גם מתי שאתה מדבר עם אנשים ומדברים אליך, ואתה מרגיש שאתה לא נמצא פה. אוקיי. Okay. שהראש שלך מטייל במחשבות, בכל מיני מקומות, ובעצם אתה לא מרוכז במה שאתה צריך לעשות. אוקיי. Okay. אז אם תשים לב, אתה לא באמת לא מרוכז, אתה פשוט מרוכז בדברים אחרים. אוקיי? Okay? נגיד בן אדם, נגיד לך דוגמה, נגיד בן אדם רעב, שהוא מנסה לעבוד ולא מצליח להתרכז, כי הוא חושב לאכול. זה נקרא שהוא סובל מחוסר ריכוז? לא. נכון שהוא לא מרוכז בעבודה, אבל הוא פשוט מרוכז בדבר אחר. עכשיו, מה שאני בא לומר, האדם תמיד מרוכז. אין דבר כזה, בעד קשב הריכוז זה מיתוס שהמציאו אותו, אין דבר כזה בעד קשב הריכוז. כי האדם תמיד מרוכז במשהו. עכשיו, אם אתה מנסה להתרכז בדוגמה לעבוד, ואתה מרגיש רעב, אז איך אז אתה גם לא מצליח להתרכז בעבודה, כי אתה רעב. אז איך אתה מתמודד עם החוסר ריכוז הזה? אתה פשוט פותר את הבעיה של הרעב. נכון או לא נכון? נכון. פשוט אומר, רגע, למה אני לא מרוכז? כי אני עכשיו חושב על האוכל. אז בוא נלך לאכול, זה הכל. הבנת מה שאני בעצם בא לומר, שאם אתה מנסה לעבוד, אתה מרגיש שהמחשבות שלך בורחות, אתה מדבר עם אנשים, המחשבות שלך בורחות, מה שאתה צריך לעשות זה לשאול את עצמך, למה בעצם אני לא מתרכז בעבודה? כי אני מרוכז למשהו אחר. תנסה, תוך כדי עבודה, כשהמחשבה שלך בורחת, פשוט לשים לב למה היא ברחה. אבל רעב זה דבר פשוט, זאת אומרת, שאתה אומר שאתה רעב, אז אתה הולך לאכול, אבל יש לך לפעמים מחשבות של דברים, של סיטואציות שלא מתחברות למציאות. מה זאת אומרת? תראה, קודם כל צריך... סיטואציות שלא קל לפתור אותן, ואז שאתה נמצא במצב כזה, אז אתה בעצם בסוג של מלכוד, כי אתה מנסה לעבוד, או שאתה מנסה להתרכז בדברים שאתה צריך לעשות. מצד שני, אתה לא מצליח לעשות את הדברים שאתה... אתה לא יכול לפתור את זה בראש, יש לך שאלות שהן לא פתירות, ואז אתה לא מצליח להתרכז. תסתכל, קודם כל, אני רק רוצה שתבין שכדי לקבל תשובה צריך לשאול שאלה בצורה נכונה. אוקיי, קודם כל שתבין שזה לא בעיית חוסר ריכוז. כי אתה כן מרוכז בדברים אחרים. עכשיו, אתה אומר שאם יש לי בעיית חוסר ריכוז כי אני רעב, אז אני הולך לאכול. אבל כשיש לי בעיית חוסר ריכוז בגלל איזה, שמשהו מציק לי מבחינה נפשית, אני לא יודע איך לפתור אותו. כן. אבל זה לא בעיית חוסר ריכוז, זה פשוט, אתה צריך לשאול את השאלה אחרת, כאילו תבין, אתה צריך להגיד, יש לי דברים שמחשבות שמטרידות אותי, נושאים שמטרידים אותי, ומעד כדי כך מטרידים אותי, שאני גם לא מצליח להתרכז בעבודה. עכשיו השאלה זה מה לעשות, אתה מבין? אז הפתרון המיוד, אז תסתכל, בעיקרון, הריכוז של האדם הולך לפי החשיבות של הדבר. אם נגיד עכשיו אתה עובד, יש לך מחשבה שמציקה לך, אז אתה מרוכז במחשבה, אוקיי? אבל אם פתאום תהיה שריפה בבית, ישר כל הריכוז שלך ירוץ לתוך השריפה ולברוח, נכון? איך זה יכול להיות? אבל קודם הייתי מרוכז במשהו אחר, ובעבודה לא הצלחתי להתרכז, אז איך זה שפתאום שיש שריפה אני מצליח להתרכז? ההסבר הוא שאתה תמיד מתרכז במה שיותר חשוב לך. אם העבודה הייתה יותר חשובה לך מלפתור את התסבוך הנפשי, אז היית מתרכז בעבודה, רק היא פחות חשובה לך. האדם תמיד מתרכז במה שיותר חשוב לו. זה הרעיון. זה, עכשיו, ומה זה אומר בעצם? שקודם כל תבין את זה. זאת אומרת, אתה תמיד מרוכז במה שיותר חשוב. עכשיו, אם באמת העבודה תהיה חשובה לך מספיק, אז אתה תצליח להתרכז בה, גם אם יש לך דברים אחרים שמציקים לך. ואם אתה לא מצליח להתרכז, זה אומר שהם יותר חשובים לך. ולכן אתה צריך או, יש שתי אפשרויות, או להחליט שהם לא חשובים לך, ואז ממנה אתה תתרכז. אם אתה תבין שמה שמציק לך לא באמת חשוב, אז אתה תתרכז בעבודה, ומצד שני זה פשוט לפתור, או לפתור את הבעיה הזאת, כי אין טריק אחר. הריכוז שלך הוא תמיד למה שיותר חשוב. ילד שאומרים שהוא סובב מבט קשב וריכוז זה לא נכון, פשוט מרוכז בהפסקה. ההפסקה יותר חשובה לו מהלימודים, זה הכל.
ולכן יש רק שתי אפשרויות, או להבין שזה, שדבר מסוים הוא יותר חשוב מדבר אחר, שאיכשהו תנסה לשכנע את עצמך שהעבודה יותר חשובה ממה שמטריד אותך, או לפתור את זה, אין פטנט אחר. אז אם נגיד עכשיו אני חוזר אחורה, כשהייתי ילד, אז כן, ההפסקה הייתה יותר חשובה לי מהלימודים. זאת אומרת שכל הזמן שלא הייתי מרוכז בלימודים. אבל זה לא עניין לך, כי חשבת, רצית לדמיין איך אתה בים. מה אכפת לך מהלימודים? כן. זה מה שסבלת מקשב וריכוז. זאת אומרת, זה הם אמרו, טענו שסבלתי מקשב וריכוז. זה אומר שמי שאמר את זה היה טיפש, זה הכל. זאת אומרת שהוא סבל מקשב וריכוז, הוא לא הבין מה הוא מדבר איתך. המורה, הוא עצמו סובל מקשב וריכוז. למה? כי הוא רואה את הילד מתרכז בהפסקה, הילד יושב מולו בשיעור, ועושה קשקושים וחושב על הדברים האחרים, ואז המורה, בגלל שהוא טיפש, אם המורה היה מרוכז, אז המורה אומר, רגע, הילד הזה, הוא לא באמת לא מרוכז בשיעור, הוא מרוכז על משהו אחר, כי הלימודים לא מעניינים אותו, אז בוא נבדוק מה לעשות. אבל בגלל שהמורה לא מרוכז, אז הוא אומר, הילד הזה לא, יש לו בעד ריכוז. אבל זה לא נכון, אין לו בעד ריכוז, הוא פשוט מרוכז על משהו אחר. מאוד פשוט, האדם תמיד מרוכז, שאלה במה, לפי מה שחשוב לו, האדם מרוכז זה מה שחשוב לו. בעצם ריכוז תמיד יש, השאלה כאילו... תמיד יש ריכוז. הבעיה פה בעצם זה רמת החשיבות שלך. זה לא בעיה, זה המנגנון האנושי עובד ככה, זה לא בעיה, ככה זה עובד. אמרתי לך, אתה עובד במחשבות שלך בורחות, אבל אם תהיה שריפה, בתוך שנייה אחת אתה תראה שאתה מתרכז. איך אתה יודע מה באמת חשוב לך בחיים ומה לא? איך אתה יודע? קודם כל... כי אם יש לך, רגע, אם כן. יש לך משהו, נגיד, מחשבות שאתה שוברות לך בראש, אוקיי. אין לך כאילו משליטה, אין לי משליטה על זה. אני לא שולט במחשבות. תראה, אתה עכשיו שואל שאלה שכלית. אתה שואל איך אני יודע בשכל שלי מה יותר חשוב, נכון? כן. השאלה הזאת היא שכלית, איך אני יודע, נכון? Mm-hmm. אבל התשובה היא רגשית. איך אתה יודע? לפי מה שאתה חושב עליו. הרגש שלך... לא הבנתי. אני עונה לך, אתה שאלת איך אני אדע מה יותר חשוב לי, תכף אני אסביר לך. אני רוצה לתת לך קו מחשבה. אתה יכול לדעת מה, אתה חוש... מה יותר חשוב לך לפי מה שאתה מרגיש. אם אתה עובד, ותוך כדי זה אתה חושב על משהו אחר, זה אומר שהוא יותר חשוב לך, מאוד פשוט. יכול להיות שהוא לא צריך להיות חשוב לך. זה שאלה אחרת, אתה אומר, האם באמת מה שחשוב בעיניי, באמת צריך להיות חשוב בעיניי או לא? זה שאלה אחרת. אתה, יש פה שתי שאלות. קודם כל, אתה צריך לדעת. אתה רוצה לדעת מה הכי חשוב לך? כרגע, מה שאתה חושב עליו כרגע. זה ממש אחר. אם אתה עובד ואתה חושב על משהו אחר, זה אומר שהוא יותר חשוב לך. זה נורא מבלבל, כי נגיד שאתה... זה פשוט. זה פשוט, אבל נגיד... אתה יכול להגיד מי אמר שזה חשוב, אולי זה לא חשוב. המחשבות, מה שעכשיו כביכול עובר לי בראש, זה דברים לא כל כך טובים. עכשיו, אתה אומר לי מה חשוב לך, אז אני בעצם... כי חשוב לך לפתור אותם. כן. אז זה אומר שזה חשוב לך. אז חשוב לי לפתור אותם, אבל מצד שני, אם אני אעשה מה שעכשיו עובר לי בראש, זה לא כל כך טוב. לא, זה לא משנה. אני אומר, אתה כרגע רוצה לחשוב על משהו מסוים. כן. לא עניין של טוב או רע. אם אתה כרגע, נגיד, חושב על איזה בעיה, זה אומר שכרגע חשוב לך לפתור את הבעיה הזאת. זה הכוונה. לא שחשוב לך לעשות אותה. נגיד שאתה מדבר איתי, ותוך כדי זה אתה חושב, נגיד, על המשכנתא, נניח. זאת אומרת שכרגע מאוד חשוב לך לפתור את הבעיה של המשכנתא. אם בן אדם ישן בלילה וחולם חלום, בתוך כדי החלום הוא חולם על כל מיני דברים, על מה הוא חולם, על מה שחשוב לו. תמיד, אז קודם כל, אתה גם לא, בן אדם לא יכול לשקר את עצמו. כי בסוף, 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 אתה יכול להגיד עד מחר חשוב לי העבודה ולא חשוב לי לפתור את התסבוכת. אבל בתכלס זה כן קופץ לך לראש, למה? כי זה יותר חשוב לך. כי לא פתר, כי לא סגרת את זה, אתה רוצה לסגור את זה. אז מה, אתה בעצם צריך להשקיע את כל האנרגיות שלך בלפתור את הבעיה? כי אתה לא צריך כלום, קודם כל תבין. לא תמיד יש לך איזה פתרון לבעיה. זאת אומרת, אתה כן חושב על הבעיה, אבל אין לך מושג מה לעשות. זה משהו אחר. אבל רק שתבין שאין פה בעיית קשב וריכוז. יש פה בעיה שיש משהו שמציק לך. כן. וצריך לפתור אותו אם אתה רוצה. אתה חייב להבין אותי. בפועל, אתה פנית אליי... כי לא הצלחת להתרכז בעבודה. Mm-hmm. אבל שתבין שזה לא בעיית ריכוז בעבודה. יש בעיה שצריך לפתור אותה. בן אדם נגיד שבא אליי, הוא אומר, אני מנסה לעבוד ולא מצליח. למה? כי אני רעב.
הוא פנה אליי כי הוא לא מצליח להתרכז בעבודה, אבל הוא, אבל הוא באמת צריך לפנות כי הוא רעב. הוא צריך לפתור. כן, זה השאלה העיקרית. איך פותרים את בעת הרעב? לא איך מתרכזים בעבודה. להתרכז אותי לזה פחות חשוב באמת. מה שאתה צריך לעשות זה פשוט לנסות תוך כדי העבודה, או עכשיו אם אתה רוצה, אתה יכול לנסות לחשוב מה מציג לך איזה, ולא צריך לפרט בדיטלס, כן? אבל בעיקרון, תנסה לחשוב איזה סוג מחשבות מציקות לך, ולהתמודד איתם, זה הכוונה. אבל אין טריק אחר. עכשיו, אם אתה רוצה, אני יכול לתת לך עוד כיוון מחשבה. עוד כיוון מחשבה? Mm-hmm. תסתכל. בוא נגיד שאתה עכשיו אין לך איך לפתור אותם. אני נגיד שאין לך איך לפתור אותם, בסדר? אתה מחשב, אין לך דרך. אז יש רעיון כזה. קודם כל, אתה צריך להיות מודע לעצמך. להבין על מה אתה חושב. להגיד, אני עכשיו חושב על הנושא הזה, ויש לי גם את העבודה. Mm-hmm. עכשיו, אתה צריך לשאול את עצמך, למה אני עובד? עכשיו, אתה רוצה לעבוד, ורוצה לחשוב על הדבר השני. ויש התנגשות. אתה גם רוצה להתרכז בעבודה, אבל אתה גם רוצה לחשוב על הבעיה, מה לעשות איתה. יכול להיות שגם ייקח לך שנה למצוא פתרון, אבל אתה עדיין רוצה לחשוב עליה. יש לך שני רצונות, זה נקרא התנגשות בין רצונות. רגע, שאלה. כן. מחשבות זה רצונות? זאת אומרת... זה ביטוי של רצון. זה ביטוי של רצון. זאת אומרת, אם לא היה לי את הרצון הזה, לא הייתי חושב. אם לא היה לך רצון לחשוב על זה, לא היית חושב את זה. אתה חושב על חייזרים עם חולצות ירוקות? לא. אתה חושב? לא. לא, אבל אתה לא רוצה לחשוב על זה, נכון? כן. הבנו, אז תסתכל, מה שאתה צריך לעשות זה לנסות קודם כל להבין את הדברים. מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מבינים את הדברים. אנחנו לא... זה רק להבין. אז דבר ראשון, תבין שיש לך פה שני רצונות. רצון אחד זה להתרכז בעבודה, רצון שני זה לחשוב על מה שקרה לך שהיית ילד. בסדר? שני רצונות. עכשיו, יכול להיות שאם תתרכז בעבודה, תפתור את הבעיה תוך רבע שעה של העבודה, ואם תתרכז בזה, תפתור את זה בעוד 3 שנים. זה לא משנה עכשיו כמה זמן לוקח לפתור את הבעיה. משנה מה אתה רוצה. אתה כרגע רוצה לחשוב על זה. עכשיו, מה שאתה צריך לעשות זה לשאול את עצמך מה אני רוצה יותר. אם לא ברור לך מה אתה רוצה יותר, אז אתה סובל מההתנגשות. זאת אומרת, אני רוצה גם את זה וגם את זה, וזה לא מסתדר. אז מה יקרה אם אני אבין מה אני רוצה יותר? אם אתה תבין מה אתה רוצה יותר, אתה פשוט תחשוב עליו וזהו, ולא יהיה לך בעיה. אם היה ברור לך ב-100% שבשעה 10-11 אתה רוצה לחשוב על העבודה יותר מאשר אתה רוצה לפתור את הבעיה ההיא, אז היית חושב על העבודה באותו רגע. זאת אומרת שאני יכול לנתב את המחשבות שלי לפי מה אני רוצה יותר באותו רגע? לפי בירור הרצון. באותו רגע? זאת אומרת, נגיד עכשיו אני קם בבוקר... כמו שריפה שנתתי לך, דוגמה. נגיד שיש שריפה, אז אתה מתרכז בשריפה. כשנגמרת השריפה, אתה חוזר לחיים, נכון? למה? כי בשעה 10:30 שיש שריפה, הכי חשוב זה שריפה. לפי אותו רגע, אתה יכול להגיד, אני מאוד רוצה לפתור את הבעיה הזאת, אבל כרגע אני רוצה לעבוד. עכשיו, אם אתה לא מודע למה שקורה בתוכך, אז אתה כל הזמן מבולבל. זאת אומרת, רגע, שנייה, אני עכשיו רוצה לעבוד, או רוצה לעבוד. עכשיו יש לי פה גם לחשוב על מה תסבוכת רגשית שלי, בסדר? אתה צריך להגיד לעצמך, אוקיי, יש לי תסבוכת רגשית כזאת וכזאת, האם אני רוצה עכשיו לפתור אותה במקום העבודה, או שאני רוצה לדחות אותה לשעה 7, ולחשוב עליה עד מחר. אתה מבין, תעשה את זה מסודר, לא... תבין, אם יש לך בעיה רגשית שאתה לא מתמודד איתה, היא תמיד תמשיך להציק לך, אין פה פטנטים. היא תמיד תמשיך להציק. כן. ולכן, אם אתה מתעלה ממנה, אז מתי תחשוב עליה? תוך כדי עבודה, מתי אתה רוצה שהיא... זה כמו ש... נגיד שכל יום אתה עובד ומישהו צריך לדבר איתך, אז מתי הוא ידבר איתך? תוך כדי עבודה. אבל אם אתה אומר לו, תקשיב, דבר איתי בשעה 2, כשאני מסיים לעבוד, אז הוא ידבר איתך בשעה 2, ואם זה ממש דחוף, הוא ידבר איתך תוך כדי העבודה. לפי החשיבות, מה שאני בא לומר, אתה פשוט צריך להחליט מה חשוב לי. עכשיו, אם זה מספיק חשוב, אז תתרכז בזה במקום העבודה. ואל תעשה תוך כדי, כי אתה לא יכול תוך כדי לעשות גם עניין. ואם זה לא כל כך חשוב, או זה סובל דיחוי לשעתיים, אז תגיד, אני כרגע רוצה להתרכז בזה, בשעה 2 שאני מסיים, תשים לך פתק, אני רוצה לחשוב על הבעיה הזאת והזאת, מה לעשות איתה?
ואם אתה תעבוד מסודר, כמו פגישה בעמלי, כמו לקוח, שהוא מנסה לפנות אליך ואתה לא עונה לו, אז הוא כבר מציג לך בטלפונים. אתה צריך פשוט לקבוע, להגיד, אני בשעה זה וזה, לבעיה הזאת והזאת, מה לעשות איתה? ואם אתה תעבוד מסודר, כמו פגישה בעמלי, כמו לקוח, שהוא מנסה לפנות אליך ואתה לא עונה לו, אז הוא כבר מציג לך בטלפונים. אתה צריך פשוט לקבוע, להגיד, אני בשעה זה וזה, הבנו את הנושא? הבנתי. מה הבנת? הבנתי שאני צריך לעשות סדר במחשבות. זאת אומרת שאם נגיד, המחשבות זה ביטוי של רצונות, ואם נגיד עכשיו אני רוצה לעבוד, ואני רוצה את זה יותר מאשר זה שאני רוצה לפתור איזה בעיה רגשית, אז אני צריך פשוט להגדיר לעצמי שמה שעכשיו אני רוצה זה לעבוד. כרגע זה לעבוד. ובשעה מסוימת, מתי שאני ארצה לחשוב איך לפתור את הבעיה הרגשית שיש לי, אז אני אפתור את הבעיה הרגשית כן, שיש אבל לי. כן, אבל אל תתעלם ממנה. אם אתה תתעלם, היא תציק לך. כן. פשוט לא להתעלם, להגיד אני סובל בחוסר ריכוז. לא, להגיד אני מרוע, אין לי בעת חוסר ריכוז. זאת אומרת, להגיד שיש לך בעת חוסר ריכוז זה לשקר. זה סתם כאילו מה זה נותן. זה לא, זה סתם שטות. זה גם לא נכון, זה לא... אין איזה סתם קשקוש הזה, חוסר ריכוז הזה הוא קשקוש. שיש לי כמה רצונות שמתנגשים בתובנה אחת, שבעצם אני צריך לדעת, לשים דגש על כל אחד בזמן מסוים. וככה בעצם יש לי איזשהו... אתה מערכת של מחשבות, רגשות, רצונות. אתה לא יכול להדחיק אותם, אתה צריך להיות מודע אליהם. מה שאני אומר, לראות את האמת. מה זה נקרא לראות את האמת? להבין את עצמך. מה האמת? אני רוצה לעבוד 20% ואני רוצה לחשוב על הבעיה הזאת 30%. וכרגע בשעה 8 אני רוצה לעבודה ובשעה 9 אני רוצה את זה 80%. כמו לקוח, כמו יש לך צרכים, יש צורך לאכול, זה, אתה מבין? נגיד שאתה רעב, אתה לא מיד הולך לאכול. אתה אומר, אני אוכל בשעה 2, ואז אתה מצליח להתרכז, נכון? אותו דבר. אם האוכל מציג לך, אתה אומר, טוב, עוד חצי שעה אני צריך לאכול, ואז אתה ממשיך לעבוד, נכון? אותו דבר פה. אבל אם אתה מתעלם במחשבה הזאת, אז היא תמשיך להציג לך, אין מה לעשות. הבנו את העניין? כן. מה השאלה הבאה? מה דעתך על מחשבות אובדניות? כן, מה דעתי על מחשבות אובדניות? אז יש פה שתי תשובות, ששתיהן הולכות לאותו כיוון. התשובה הראשונה, זה מיותר, וזה אפילו פחות טוב. והתשובה השנייה, שזה לא יעזור לך, ואני אסביר את המכלול. הנושא הוא פשוט. אם נגיד בן אדם, קודם כל, מה זה נקרא מחשבה אובדנית? מחשבה אובדנית זה בעצם בן אדם שרוצה להתאבד. אומר, אני רוצה לעלות לגן ולקפוץ. בסדר? עכשיו, למה הוא רוצה להתאבד? עכשיו, האם הוא רוצה להתאבד? כי יש לו, הוא אומר, אני כל כך, יש לי משהו, אני רוצה לגלות מה קורה אחרי שמתים, לא יודע מה, למה הוא כל כך רוצה להתאבד? הרי בכל מקרה אתה תמות עוד 30 שנה, כאילו אתה לא הולך להישאר פה לנצח, אתה תמות בשלב כלשהו, מה אתה לחוץ? כשבאדם רוצה להתאבד, זה לא בגלל שהוא רוצה להתאבד, זה בגלל שהוא לא רוצה לחיות. ולמה הוא לא, נכון, אנחנו מסכימים על זה? זה לא שבאדם אומר, תקשיב, אני עכשיו רוצה להגיע לחיפה, אני רוצה להגיע לעולם הבא. זה כמו נגיד, הוא אומר, אני רוצה לראות את אלוהים, והרב שכנע אותו שאחרי שמתים רואים את אלוהים, אז הוא אומר, אני רוצה למות כדי לראות את אלוהים, זה לא המצב. גם שרוצה להתאבד, וגם אז זה אותו המצב, תכף אני אסביר לך למה. האדם רוצה להרגיש טוב, נקודה. נכון? זה הרצון שמניע. זאת אומרת, אני רוצה להרגיש טוב. אבל האדם תמיד בוחר את מה שהוא חושב שייתן לו יותר טוב. אנחנו מסכימים על זה? נגיד שיש לך שני אוכל, אתה לוקח את מה שאתה חושב שיותר טוב לך. עכשיו, אותו דבר לגבי התאבדות, בן אדם אומר, אני רוצה להרגיש טוב, ונגיד הוא משחק באיזה משחק, ורואה שהוא לא מצליח לנצח, אז הוא אומר, טוב, אני אעזוב את המשחק, אני אעבור משחק אחר. תתחיל משחק מחדש, נפסיק לשחק. אוקיי, למה? כי הוא חושב ששם יהיה לו יותר טוב, אבל מה הוא רוצה? הוא רוצה להתאבד או שהוא רוצה להרגיש יותר טוב? מה הוא רוצה באמת? נו, מה התשובה? מה הוא רוצה? למה הוא עוזב את המשחק? הוא רוצה להרגיש יותר טוב. כי לא כי הוא רוצה לעזוב את המשחק, לא. כי הוא רוצה להרגיש יותר טוב. זאת אומרת, שאם מישהו היה בא עכשיו, אם מישהו היה בא ואומר לו, תקשיב, אני יכול ללמד אותך איך לנצח את המשחק ואיך ליהנות, או תלמד אותי. ויותר מזה, ואם היו אומרים לו, אתה יודע, גם שתעזוב את המשחק, יהיה לך משחק חדש, גם שם תסבול.
אז מה זה נתן לך? זה כמו להחליף בית כלא. נגיד בן אדם מתעלם או בבית כלא, אז הוא תחליף או תעביר אותי למחלקה השנייה, אבל זה אותו בית כלא, מה זה משנה? זה אותו... זה כמו נגיד שיתו שוקץ אותך, אתה אומר לו, טוב, תקוס אותי מהצד השני. מה זה נתן? זה לא נתן כלום. עכשיו, מה הנושא? הנושא פשוט. הסבל של האדם הוא לא בגלל מה שקורה לו. כשבן אדם אומר, אני, אז מהרגע שהוא נולד, הוא נמצא בתוך הגוף. אז זה ספציפי. אז שהוא אומר אני, הוא חושב שהוא זה הגוף שלו. בסדר? אבל שאתה אומר אני, במצד האמת, מה זה הגוף הזה? מצד האמת. זה בשר, זה אטומים, זה לא... מצד האמת. אני, מה זה אני? אני זה שר על אטומים שזזים, זה לא מעבר לכך. עכשיו, כשאדם אומר אני, זה בעצם התודעה שאומרת אני. יש ישות תודעתית שאומרת אני, חובה. יש ישות שכרגע היא חובה הזדהות רגשית עם הגוף. אז שאתה אומר אני, הכוונה התודעה שחובה את המציאות. כן. אתה מבין, התודעה שחובה. עכשיו, יש כאלה שאומרים, שבן אומר אני זה המוח שלו. אז זה לא נכון, מה זה מוח? מוח זה גם חתיכת בשר. מה שונה המוח מהאצבע? זה בשר וזה בשר, מה זה שונה? אין הבדל, סתם... אז מה, בגלל שכשאתה חושב... כי הם כאילו רואים גלים אלקטרונים במוח, וזה אומרים זה אתה, אבל זה לא אתה. זה לא שונה בכל... מכל רכיב אלקטרוני של מחשב. כאילו, כמו שתגידי, זה פלאפון, זה אני. מה קשור? זה לא אתה, זה לא... בין כך ובין כך ובין כך, הישות שלך תמיד קיימת. זה קודם כל אתה צריך להבין. קודם כל להבין שהתודעה תמיד קיימת. אני אגיד לך יותר מזה. גם הגוף תמיד קיים. הגוף תמיד קיים. מה זאת אומרת הגוף תמיד קיים? החומר תמיד קיים. אתה יכול להחליף לו את הצורה שלו. אתה יכול נגיד לקחת נייר ולשרוף אותו, אבל הוא יהיה אפר. והאפר הזה אתה יכול להרכיב אותו מחדש. אבל מה שקיים, אתה לא יכול להעלים אותו. אתה לא יכול להעלים את מה שקיים. אתה יכול להחליף את הצורה שלו, אתה לא יכול להעלים אותו. עכשיו, מה זה בעצם אומר? שהתודעה תמיד קיימת. הישות שאומרת אני, אני תמיד קיימת. אתה יכול להחליף אותה, אבל כאילו אתה יכול להגיד שבמקום שהיא תגיד אני, תחשוב על זה, תחשוב על משהו אחר, אבל התודעה תמיד קיימת. עכשיו, שתבין מה שזה אומר, זה אומר שכמה, בין כמה אתה, אתה בין אין סוף שנים, פחות הזמן שעוד לא עבר. זאת אומרת, אתה קיים כל הזמן. כאילו, קח את הזמן... ישות שלא נגמרת. כן, ללא התחלה וללא סוף. ללא התחלה. וגם ללא התחלה. כל מה שקיים. אתה רואה נגיד את האצבע הזאת? מה הייתי לפני? כך, סתגל, אתה רואה נגיד, יש פה כיסא, אוקיי? הכיסא הזה קיים כל הזמן. כל פעם הוא מחליף צורה. הכיסא הזה לפני 3,000 שנה, איפה הוא היה? באיזה הר, בצורה של ברזל. אבל הוא היה קיים, רק בצורה אחרת, נכון? כן. זה לא היה קיים. היה קיים, רק בצורה אחרת. עכשיו, ומה היה לפני כן? היה קיים בצורה אחרת, מה לפני כן? אם עכשיו יישרף הבית, מה יהיה? הוא יהיה קיים בצורה אחרת. בעוד טריליון שנה, הוא יהיה קיים בצורה אחרת. הוא לא יכול להיעלם, הוא קיים. הוא לא... כל פעם הוא מחליף צורה, הוא פעם בצורה כזאת, הוא פעם בצורה כזאת, הוא פעם בצורה כזאת. לקרוא כל הבנת את הנקודה. מה זה אומר בעצם? קודם כל זה אומר שתבין שאתה לנצח, אתה קיים לנצח, למרות שאתה קיים הרבה יותר מלנצח. אז זה כבר עניין אחר, אבל בעיקרון אתה חי לנצח, לנצח. עכשיו, בכל פעם אתה חווה צורות אחרות. כמו שהכיסא הזה אתה יכול לפרק אותו, להרכיב אותו ככה, להרכיב אותו ככה, וזה תמיד אותו, הוא תמיד נשאר, אתה מחליף לו את הווריאציות שלו. עכשיו, מה זה אומר לגביך? זה אומר, קודם כל צריך להבין שהתחושה של הרע היא לא בגלל מה ש... עכשיו, אתה צריך לבדוק משהו מאוד מסוים. האם תחושת הרע, בן אדם אומר, אני רוצה להתאבד. למה הוא רוצה להתאבד? כי הוא מרגיש רע. והוא רוצה להרגיש טוב. עכשיו, השאלה הנשאלת היא, למה הוא מרגיש רע? האם הוא מרגיש רע בגלל מה שקורה לו? או מסיבה אחרת? אם הוא מרגיש רע רק בגלל מה שקורה לו, שזה באמת, זה מה שגורם לו להרגיש רע, והוא בטוח שאם הוא ילך שמאלה, הוא ירגיש טוב, אז שילך שמאלה. אבל זה לא המצב. האדם מרגיש רע לא בגלל מה שקורה לו, אלא בגלל שהוא לא רוצה את מה שקורה לו. אתה יכול להיות האפיפיור ולסבול כאפיפיור. זה לא משנה. נגיד שיש לך בעיה, נגיד, עם חברים, עם זוגיות, עם... לא משנה מה. אתה יכול להיות עם זוגיות ולסבול באותו מידע. זה לא משנה. עכשיו, כרגע... אתה סובל מדבר מסוים, אבל אתה יכול, אבל אתה יכול לסבול גם מדברים אחרים. אין לך תעודת ביטוח שמחר עוד לסבול מדבר אחר. לא רק זה, גם אני יכול לתת לך תעודת ביטוח שגם מחר תסבול מדבר אחר.
כי המהות זה חוסר התאמה בין האדם לבין המציאות. זה המהות. אבל יש תודעה, קוראים לה משה, כרגע בכדור הזה קוראים לה משה, אוקיי? זה התודעה. עכשיו, התודעה הזאת חווה מצבים. פעם מקללים אותה, פעם מברכים אותה, פעם מצליח, פעם זה. אוקיי? זה מצבים של התודעה. עכשיו, אם התודעה אוהבת את הסרט, אז טוב לה. אם היא לא אוהבת את הסרט, אז תמיד יהיה לרע. זה לא משנה. כאילו גם בינם יעלה לגג ויקפוץ, אז הוא אחר כך יסבול בדבר אחר, או זה לא משנה. כל נגיד, אם נגיד בן אדם יוריד לעצמו יד, אז הוא יסבול פחות, הוא נגיד, לא, אני סובל, זה לא, הוא יסבול בצורה אחרת. אף אחד לא הפסיק לסבול אחרי שהוא הוריד לעצמו יד. אותו דבר, אם בן אדם יוריד עוד יד, עוד זה, אם תוריד את הראש, אז אתה תסבול בלי גוף. הסבל נוצר מחוסר ההתאמה בין התודעה לבין החוויה שלה. נגיד שעכשיו אתה מת לדוגמה, אז אתה תסבול מדבר אחר. מה זה מת? אתה אוסף את הגוף, אתה בלי גוף, אתה בצורה אחרת. מה זה מת? להחליף צורה, אתה לא יכול להעלים, אין אפשרות להעלים שום דבר. גם אם תיקח, מה שלא תעשה, אתה לא יכול להעלים שום דבר. אתה יכול רק להחליף לו את הצורה. אפילו בקוסמוס, נגיד, יש דבר שנקרא חורים שחורים, שכאילו זה מעלים אנרגיה, אבל זה לא מעלים, זה נשאר בצורה אחרת. אין אפשרות להעלים, האנרגיה תמיד נשארת, תמיד קיים רק בצורות אחרות. ולכן גם אם נגיד קופץ, אז הוא עכשיו יסבול בצורה אחרת. למה שהוא יסבול? כי הוא עדיין לא רוצה את מה שקורה, זה לא משנה. בן אדם שהוא לא מבין את המציאות, אז הוא תמיד יסבול. מה זה משנה אם יסבול פה, יסבול שם. עכשיו יש הרבה אנשים שהיה להם רע בחיים, ונגיד חוו מוות קליני, ואמרו שהם הרגישו מאוד טוב שהם חוו מוות קליני, שחרור, וזה וזה, ואז הם חזרו, אוקיי? למה? עכשיו, זה כאילו סותר את מה שאמרתי, כי הם אמרו שכשהם יצאו מהגוף הם הרגישו הכי טוב. אבל הם הרגישו הכי טוב בגלל שהיה להם הפסקה. לא בגלל ש... כאילו אם הם היו נשארים שם שבועיים, אז הם גם היו מבואסים. כל בן אדם שהוא עושים לו קצת הפסקה מהבעיות שלו, הוא מרגיש טוב. אבל זה לא בגלל שהם עזבו את הגוף הם הרגישו טוב, הם היו... כמו נגיד, לדתיים מפנטזים על גן עדן, אבל גם בגן עדן זה רע, זה לא משנה, כל מקום זה רע. אז זה קודם כל א', קודם כל א', שתבין שבסך הכל זה להחליף בעיה, זה להחליף בעיה אחת ובעיה אחרת. גם שמתים באופן טבעי, אתה יודע, נשאר? ברור, אני אומר לך, כי כעיקרון שום דבר לא יכול להיעלם. ראית פעם משהו שנעלם? אין. הכל קיים תמיד, אה? לא. אתה יכול להעלים משהו, אי אפשר להעלים משהו, אתה יכול לשנות לו את הצורה, אתה לא יכול להעלים אותו. אבל אני לא רואה את התודעה שלי, אני גם לא רואה את התודעה שלך. אבל אתה יודע שהיא קיימת גם בלי לראות אותה. אני יודע שהיא קיימת, אבל אני לא רואה... אתה יותר בטוח שאתה קיים מאשר שאתה רואה אותי, נכון? לא, אם אתה לא רואה משהו, ואתה מרגיש אותו, יש סיכוי שאחרי שהגוף נגמר, זאת אומרת שאתה מת, בסופו של דבר התודעה גם תיעלם, לא? למה שהיא תיעלם? מה שקיים, הגוף, בוא נדבר על הגוף. זה לא בטוח. זה לא בטוח. זה 50-50, יכול להיות שזה נעלם, יכול להיות שלא. בוא נדבר על הגוף. הגוף נעלם אחרי שמתים? לא, לא נעלם, הוא משנה צורה. אוקיי, אז למה שהתודעה תשתנה? כי את הגוף אתה רואה אותו בצורה מוחשית. כרגע אתה חווה אותו, כל דבר אתה רואה אותו בצורה מוחשית. אתה לא רואה את התודעה. אבל אתה יודע, יש ראייה של עיניים, יש ראייה שאתה... נגיד שעכשיו, דוגמה, נגיד עכשיו ארצות הברית קיימת? קיימת. כן. עכשיו אתה בארצות הברית? לא. אתה רואה אותה? לא. אבל אתה יודע שהיא קיימת, למה? כי אתה רואה שהיא קיימת. כן. תבין, אתה... ראיתי אותה בצורה מוחשית מתישהו. כן, אבל כרגע, אתה לא רואה אותה, אתה רואה אותה בהבנה. כן. אתה מבין משהו. אבל תודה אף פעם לא ראיתי. אתה ראית? אתה לא חייב לראות דרך החושים. עצם יש את השאלות עכשיו שאלה, ואתה רוצה להרגיש טוב, זה בגלל התודעה. זאת אומרת, גם מספיק שאתה... זה שאין לך חוש לראות אותה בתוך ה... בעיניים, אבל יש לך חוש כאילו להרגיש אותה. לא, זה יותר חזק. מה אתה יותר בטוח, שאתה קיים או שיש לך הגוף? מה אני יותר בטוח? שאתה קיים, ברור. אני קיים. אולי אין לך גוף, אולי אתה בתוך חלום. יכול להיות, אבל זה שאתה קיים, זה בטוח לך, נכון? אתה צריך לראות את זה? אתה בטוח בזה בלי לראות את זה? בטוח. עכשיו, אז אתה לא יכול להעלים את זה, אתה יכול לשנות את זה, אבל אתה לא יכול להעלים את זה. עכשיו, מה שאני מנסה להסביר, עכשיו, אתה מכיר מישהו בעולם שלא סובל?
כולם סובלים. תגיד שעכשיו יגידו לך טוב, תקפוץ מהגג ותהיה הוא, תהיה ראש הממשלה. תגיד, תחזור ותהיה ראש הממשלה. גם תסבול כראש הממשלה. הסבל הוא תוצאה, הוא הבדל בין מה שאתה רוצה לבין מה שיש לך. זאת אומרת, הדבר ראשון צריך להבין שזה הכל קיים תמיד, זה רק מחליף צורות, ולכן זה לא... הוא תוצאה, הוא הבדל בין מה שאתה רוצה לבין מה שיש לך. זאת אומרת, הדבר ראשון צריך להבין שזה הכל קיים תמיד, זה רק מחליף צורות, ולכן זה לא יעזור לך, הסיפור. עכשיו, דבר שני שצריך להבין, זה כמו ממש להחליף בית כלא אחד כן. באותו בית כלא, זה לא שונה. זה לא ישנה שום דבר. זה לא משנה. כי אתה צריך להבין שהרע הוא לא בגלל מה שקורה, או בגלל שאתה לא רוצה את מה שקורה, או בגלל שלא כן. מתאים לך מה שקורה, זה לא באמת משנה. עכשיו, כל מצב בעולם, אחרי חודש, תמיד אדם לא רוצה אותו. זה לא שהוא אומר, טוב, אבל אם אני זה, אז אני ארצה אותו. לא, גם שם אתה לא תרצה אותו. אין דבר ראשון. דבר שני שאני אומר, זה שבמקרה כרגע, אתה קיים אין סוף זמן, ואני קיים אין סוף זמן, ובמקרה כרגע אתה פוגש מישהו שיכול לתת לך את המצב הטוב ביותר שקיים בעולם. זאת אומרת... שזה? כאילו, גם אם נניח... שנייה, אני רוצה להסביר. זאת אומרת, יש לך כרגע אינטרס, כאילו, בגלל שאתה מכיר, תראה, בן אדם, קודם כל, כעיקרון, זה לא יעזור לך להחליף בית כלא. באמת שלא יעזור. אוקיי? זה א', כל. ב', כל, במקרה, אתה בתוך הבית כלא שכרגע אתה נמצא בו, אתה מכיר מישהו שיכול להוציא אותך מהבית כלא. זאת אומרת, לגרום לך להרגיש טוב באמת, זה הכוונה. אוקיי. כן, מה הבנת? הבנתי שקודם כל, שאין טעם להחליף בית, כאילו, נגיד מחשבות אובדניות ולהתאבל, זה בעצם להחליף בית כלא. זה באמת אבל, זה לא בכאילו, זה על אמת. זה בעצם גם הגוף משנה צורה, וגם התודעה בסופו של דבר ממשיכה. אתה רואה פה מולך גוף, נכון? כן. הגוף הזה למה עשוי? מאטומים. מחומר. מאטומים כלשהם. האטומים האלה אפשר להעלים אותם? לא. אי אפשר, איך שלא, אי אפשר, ממש, מה שתרצה, אי אפשר להעלים אותם. וממה התודעה עשויה? עכשיו, יש שתי אפשרויות. בוא נגיד שאין תודעה. נגיד שאין תודעה? בוא נניח שאין תודעה. אין תודעה. נגיד אין תודעה. אם אין תודעה, זה יותר פשוט. כי בכל מקרה אתה לא יכול להעלים אטומים. כן. נגיד שאין תודעה ויש רק אטומים, זאת אומרת שזה תמיד נשאר. מה קורה? אנשים חושבים, בן אדם מת, אין לו תודעה. למה אין לו תודעה? כי הוא לא מדבר, כי הוא לא הולך, כי הוא לא שותה, נכון? הם גם חושבים שקיר גם אין לו תודעה. הוא לא מדבר, לא הולך. אבל זה לא נכון. זה שאתה לא מדבר, אם עכשיו אתה תשתוק, זה אומר שאין לך תודעה? לא. יש. יכול להיות שאין, אבל זה לא אומר, אין הבדל, רובוט שמדבר, זה אומר שיש לו תודעה. רובוט שמדבר. רובוט שמדבר? כן. אני לא יודע. הבני אדם חושבים שאין לו תודעה. ובן אדם שלא מדבר, בני אדם חושבים שיש לו תודעה. וקיר שלא מדבר, חושבים שאין לו. אבל זה שטויות. למה זה שטויות? כי בסוף אתה והקיר והרובוט זה אותו דבר. מה זה משנה אם הוא משמיע צלילים או לא משמיע צלילים? בסוף זה אותו אחד. מה זה משנה בכלל? אם האדם זה רק אטומית בלי תודעה, זה אומר שהכל יש לו תודעה באותה מידה. שזה כבר עניין אחר, כי יש פה עניינים אחרים, אבל בעיקרון שתבין, אם אין תודעה, אז מה שאתה יכול לעשות בסך הכל זה לקחת את האטומים ולהחליף את הצורה שלהם, אבל לא מעבר לכך. עכשיו, האנשים חושבים שכשבן אדם חי אתה רואה את המוח שלו זז, וכשהוא לא חי אז אתה לא רואה את המוח שלו זז, אז הם אומרים, אין לו רגשות כשהוא מת, הוא מפסיק להרגיש. נגיד, יש כאלה שצמחוניים, אז מה הם עושים? הם לא אוכלים בעלי חיים. למה? כי יש לזה רגשות. אבל נגיד צמחים הם אוכלים, כי אומרים אין לזה מערכת עצבים. אבל זה לא נכון, כי זה שאתה, כי הם, אתה מבין, אתה נמודה, הם אומרים, בעלי חיים יש להם מערכת עצבים, אנחנו לא רוצים להתעלל בהם. אבל צמחים אין להם מערכת עצבים, אז לא אכפת לנו לאכול אותם. אבל זה שיגעון, למה זה שיגעון? כי זה שאתה לא מבין שהוא מרגיש, זה לא אומר שהוא לא מרגיש. מה, אתה באמת חושב, כאילו,
מה, שאם אתה רואה את המערכת עצבים, הוא מרגיש, אם אתה לא רואה, הוא לא מרגיש, אתה מסמבו על בן אדם, אתה מבין כבר הכל. בעוד 300 שנה, יגלו שגם שיש מערכת עצבים יותר פנימית, שהיא בתוך האטומים, שגם העצבים מרגישים. שגם הדומה מרגיש. המערכת עצבים של הבן אדם, ממה היא מורכבת? מהאטומים. יבוא יום שיגלו, איפה נמצאים הרגשות בתוך האטומים. יגידו, הנה, האלקטרון הזה זה האלקטרון שאחראי על הרגשות. וכשיבינו שהרגשות נמצאים ברמה של האטומים, אז במילה הרגשות נמצאים גם אצל הצמחים או בכל מקום אחר. מה שאני בא להגיד שאין הבדל בין... אם אין תודעה, אז בכל מקרה אתה בתוך מעגל סגור, אתה לא יכול להעלים את עצמך. אני תכף אסביר לך איך כן אפשר להעלים את עצמך. עשית לב. אם אין תודעה... זאת אומרת, אחרי שהבנו שבעצם... אי אפשר להעלים את עצמך. איך שלא, לא, אם אין תודעה, אז זה בכל מקרה, אתה לא יכול להעלים חומר, אתה יכול לקחת את הצורה. ואם יש תודעה, אז גם כן איך תעלים את עצמך. למה אני שואל, למה אני מרח? כי אם יש תודעה, אז היא כאילו ישות נפרדת מהחומר, נכון? כן. אם אין תודעה, אז החומר בכל מקרה אתה לא יכול להעלים. עכשיו, אם יש תודעה, זה אומר שהיא ישות שהיא נפרדת מהחומר. עכשיו, אם היא נפרדת מהחומר, אז גם אם תשנה את החומר, אז למה שהתודעה תשתנה? נגיד, זה כמו היד הזאת והיד הזאת. אם אני אוריד את היד הזאת, זאת נשארת, תבין? אם אני אחליף את החומר, התודעה עדיין קיימת. היא יכולה לחוות דבר אחר, אבל היא עדיין קיימת, זה לא משנה, אם חומר או בלי חומר. כל שכן שהחומר רק משתנה כל הזמן, אז היא תחווה משהו אחר. זה דבר ראשון. דבר שני מה שאמרתי, זה שאני קודם כל יכול ללמד אותך איך כן להעלים. אחרי שאמרנו שאי אפשר להעלים, אני יכול ללמד אותך איך כן אפשר להעלים את התודעה. מי שרוצה להתאבד, הנה, מוזמן לבוא אליי, אני אסביר לו איך. אבל על אמת, איך להרוג את התודעה באמת. איך להעלים את התודעה. תכף אני אסביר לך איך. התודעה זה בעצם ביטוי של הרצון. הישות העצמית. העצמית. עכשיו, במקרה, אתה מכיר מישהו שיכול לגרום לך גם להרגיש טוב. זאת אומרת, מבחינה סטטיסטית, לא נמצאים הרבה אנשים שיכולים לגרום לך להרגיש טוב. במקרה, אתה כרגע מכיר מישהו שיכול לגרום לך ליהנות מהבית כלא. ליהנות, לא לסבול. ליהנות. כי הרבה מלמדים אותך לא לסבול. אני יכול לתת לך ליהנות. איך ליהנות, איך אני יכול לתת לך ליהנות, על ידי שאני אומר לך אמירה. קח אותה כעיקרון. אם תבין את המציאות, הרצון שלך יסתנכרן איתה, היא התאמה מושלמת. ואז זה כבר לא משנה לך שום דבר. שזה כאילו נקרא להעלים את עצמך. מה זה נקרא להעלים את עצמך? הכוונה להעלים את הנפרדות שלך. זה בעצם כאילו מגיע לשאלה שרציתי לשאול, שזה איך בעצם להגיע לחוויה הזאת, איך להגיע לחוויית האחדות. אז קודם כל בוא נבין מה זה חוויית האחדות. הסבל נוצר מנפרדות, מהפרדה. מה זאת אומרת הפרדה? בן אמר זה טוב לי, זה רע לי, ואז הוא סובל. בלי הפרדה של טוב ורע אתה לא יכול לסבול, אנחנו מסכימים על זה? כן. אם אין טוב ורע, אז הם מרגישים כלום, מרגישים שלמות, מרגישים, לא מרגישים, אם אין טוב ואין רע, אז לא מרגישים טוב ולא מרגישים, מרגישים משהו אחר, מרגישים אחדות, משהו אחר. רגע שלישי, זה לא שאתה אמור להרגיש טוב, אתה אמור להרגיש לא טוב ולא רע, אתה אמור להרגיש משהו נוסף, משהו ברובריקה זה קטגוריה אחרת. זה, איך אתה מגדיר את זה? אני קורא לזה רגש של שלמות. שהכל טוב לך, לא בגלל שאתה רוצה אותו, אלא בגלל שאתה לא מתנגד אליו. תגיד שאתה רוצה משהו ומביאים לך, זה טוב לך. אבל תאר לעצמך שכל מה ש... עכשיו, מה קורה? שלפעמים אתה רוצה את זה וטוב לך, לפעמים אתה לא רוצה ולא טוב לך. אבל תאר לעצמך שאתה יכול להגיע למצב שכל מה שאתה רוצה, אתה מקבל, שכל מה שקורה לך אתה תמיד רוצה. זאת אומרת, רגע, איך יכול להיות מה, אני תמיד רוצה את זה? כן, אני אביא אותך למצב שלא יהיה לך התנגדות רצון. שזה תמיד יהיה לך אחד. עכשיו, אתה שואל איך להגיע לזה. נכון? כן, איך להגיע לחוויה, איך לחוות את זה? אז התשובה היא פשוטה. קודם כל מדובר, אז מה שאני אומר שזה עניין של הבנה. ככל שאתה מבין את המציאות טוב יותר,
ככה אתה יותר חיית בשלום. עד שבסוף אתה תחווה שכל המציאות זה הרצון שלך. אוקיי? עד שבסוף התהליך אתה תחווה שכל המציאות זה הרצון שלך. נגיד, אני רוצה את זה. את כל המציאות. אתה כאילו יוציא אותך מבחוץ וייתן לך להסתכל על הכל. תבין, מה אני אמרתי קודם? שאי אפשר להעלים את התודעה, נכון? כי אתה רק תחליף צורה. הבנתי שבעצם מה שאתה אומר זה שאני, אתה יכול להביא אותי למצב שכל מה שאני רוצה, קורה. שכל מה שאתה רוצה קורה, וכל מה שקורה אתה רוצה. לשני הצדדים. כן. שיש התאמה מוחלטת בין הרצון לבין מה שקורה, תמיד. אוקיי. כאילו אתה נמצא מחוץ למציאות כולה. אני יכול ללמד אותך מה הכפתור, שאם אתה לוחץ... מצב שכל מה שאני רוצה, קורה. שכל מה שאתה רוצה קורה, וכל מה שקורה אתה רוצה. לשני הצדדים. כן. שיש התאמה מוחלטת בין הרצון לבין מה שקורה, תמיד. אוקיי. כאילו אתה נמצא מחוץ למציאות כולה. אני יכול ללמד אותך מה הכפתור, שאם אתה לוחץ עליו, יש הרבה אנשים שמחפשים להעלים את עצמם. אני יכול ללמד אותך איך להעלים את עצמך. איך להעלים, עכשיו השאלה היא איך להעלים את עצמך, אז אני אגיד לך את זה במישור הפילוסופי מרחאות. מצד האמת, אתה קיים לנצח, אבל בו זמנית אתה לא קיים בכלל. אף פעם. רבי נחמן, בסיפור שלו על הקבצנים, בשיבת הקבצנים, אמר, אני זקן ואני חי אינסוף זמן, ובו זמנית הוא אמר, אני עוד לא נולדתי. בו זמנית. אני גם קיים לנצח, ואני גם עוד לא נולדתי. אתה מצד האמת, גם קיים לנצח כל הזמן, אתה רק מחליף צורות, ובו זמנית אתה גם לא קיים בכלל, אבל לא קיים, לא היית קיים ולא תהיה קיים. אף פעם. עכשיו, מה שקורה כרגע, זה שהתודעה שלך, כל מה שהיא חובה, זה רק את הרובד של הקיים לנצח. כשאתה אומר אני, אתה אומר אני קיים. נכון? קיים. אתה לא מצליח להתחבר לחלק הלא קיים שבך. מה זה לא קיים? איך הלא קיים? אני קיים, נכון? אתה לא מצליח לחוות את הלא קיים, את הכלום. ויש דרך להעלים את עצמך. והמשחק זה שאתה בשני הצדדים בו זמנית, שאתה גם קיים, גם לא קיים. כמו שאמרתי הרבה פעמים, כמו משחק שאתה משחק עם מישהו, שאתה גם בצד אחד קיים ורוצה לנצח אותו, וגם בצד שני זה לא אכפת לך לנצח אותו או לא. שזה נקרא הנאה. מה זה הנאה? שאתה גם רוצה לנצח וגם לא אכפת לך אם לנצח או לא. כל משחק. עכשיו, מה זה נקרא חוות האחדות? חוות האחדות פירושו שאתה בו זמנית חווה שתי חוויות הפוכות. הפוכות. אני מסביך את זה כי אני חושב שאתה מבין אותי. חוות האחדות בסוף, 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 זה שתי חוויות הפוכות. שאתה מצד אחד קיים ואוכל ושוטה ועושה ומדבר והולך וזה וזה, ובצד שני אתה חווה כאילו אתה לא קיים. בו זמנית, את שניהם. עכשיו השאלה היא זה איך אני יכול לחוות את זה? עוד אתה שאלה מבודי, טוב, איך אני יכול לחוות את האחדות הזאת של יש והאין, שאני גם ישנו וגם איננו בו זמנית? איך אני יכול גם לחוות שאני ישנו ורוצה ועושה, וגם להגיד אני איננו? בו זמנית לחוות את שניהם, תשובה על ידי הבנה. מה ההבנה? הבנה של מה? אז אני מגלה לך, מגלה, שתדע לך שמצד האמת, כרגע אתה גם קיים וגם לא קיים. עכשיו, אם תחקור את הנושא הזה, ותתבונן בו, ותבין אותו, תחווה אותו. ואם לא, לא תחווה אותו. זהו. אחר כך אני אגיד לך מה זה אומר פרקטית, אבל גם שתמיד זה דרך חשיבה. אני מגלה לך... בעצם ההבנה היא הפתרון. זאת אומרת, בשביל להגיע לרמה שאני חווה את חוויית האחדות, אני צריך בעצם להעמיק ולהבין. כדי, רבי נחמן אמר, השיפוט זה הדעת, הידיעה. אני צריך להתחבר לשכל הזה. להבנה, להבין את זה. לא להאמין בזה. להבין את זה. להאמין בזה לא יעזור לך. כן, להבין את זה. להבין את זה. שבעצם אני צריך, אני בעצם באותו רגע... אתה רואה אותי? כן. אתה צריך, כמו שאתה רואה אותי, לראות שאתה גם קם וגם לא קיים. לראות את זה. אבל אתה לא יכול לראות את זה. כבר התחלת. איך אתה יודע שאתה לא יכול לראות? אולי אתה יכול ואתה לא יודע איך. לא, אתה יכול. אני אומר לך שאתה יכול. אתה יכול באמצעות השכל.
אתה יכול לחשוב, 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 רגע, ראיתי שאני לא קיים וקיים בו זמנית. לראות בשכל, שזה הרבה יותר חזק מאשר לראות בעין. נגיד שאתה אוהב מישהו, נגיד שאתה אוהב מישהי, דוגמה, אתה רואה שאתה אוהב אותה, אבל איך אתה רואה את זה בעין, אתה רואה את זה? לא. אתה רואה את זה, אבל נכון, אתה ממש רואה שאתה רוצה את זה. נגיד שאתה ממש רוצה לחיות, אתה רואה את זה? אתה לא רואה, אבל אתה רואה את זה, נכון? אתה מבין? זה לא אמונה, זה אתה רואה את זה, אתה חווה את זה. חווה את זה. זאת אומרת, אתה מרגיש שאתה... זה מה אכפת לך איך אתה רואה, כי אני אומר, אתה מבחינתך תראה שזה ככה. אני בעצם צריך להתנתק מהחושים... לא, לא צריך להתנתק. לא, זה לא להתנתק. זה בנוסף. אנחנו לא נגד להתנתק, אני לא נגד החושים ולא נגד שום דבר. רק תפעיל את השכל, אם תפעיל אותו, אתה תגלה את האמת. שהאמת היא שהכל אחד, שזה גם קיים וגם לא קיים בו זמנית. ככל שתבין את זה יותר, ככה תחווה את זה יותר. אז איך אני בעצם מעמיק את ההבנה הזו? יפה. עכשיו בוא נלך לצעדים הקטנים. עכשיו, ההבנה הזאת בקצה האחרון שלה, בקצה הכי גבוה שלה, זה להבין שהיש והאין הם אחד. הדבר הכי הפוך בעולם זה יש ואין, שני הפכים יש, אין, אין יש. ההבנה בקצה האחרון שלה זה להבין שיש ואין זה אחד. זה הקצה האחרון של ההבנה, הקצה האחרון של החווה של האחדות. עכשיו, הדבר הזה, הרעיון הזה, שהיש והאין הם אחד, הוא בא לידי ביטוי בכל התחומים בחיים. איך זה בא לידי ביטוי? לדוגמה, אם אתה נגיד רוצה לעשות משהו, ויש לך איזו התלבטות, ואתה מפעיל את השכל, ואתה מבין, רגע, זה לא משנה אם אני אעשה את זה או לא אעשה את זה, זה נקרא יש ואין. כי אתה אומר, זה גם בצד אחד אני רוצה לעשות את זה ולא רוצה את זה, וגם בצד שני זה לא משנה. מה שאני בעצם בא לומר, שברמה היומיומית, ככל שאתה מצליח יותר להבין את המציאות, בפשוטו, אוקיי? מה אני רוצה? למה אני רוצה? מה הסיבה? למה אני חושב את זה? למה אני מרגיש את זה? ככה, בדברים פשוטים, זה מחבר אותך לתוך עצמך. בסוף, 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 אתה תתחבר לתוך הכלום שבך. אם אתה רוצה להעלים את עצמך, אני מביא לך את הנוסחה. אם אתה רוצה להעלים את עצמך, תתחיל להיות אמיתי. אם תתחיל להיות אמיתי, מה זה אומר להיות אמיתי? מה אני באמת רוצה? למה אני רוצה את זה? האם אני באמת רוצה את זה? האם אני לא באמת רוצה את זה? למה אני חושב את זה? למה אני מרגיש את זה? זאת אומרת, להתחבר גם לסיבה הראשונה, לא... לחפור פנימה. לחפור פנימה עד שאתה מגיע לסיבות הראשונה. עד שאתה מחבר פנימה, מה באמת אני רוצה? מה באמת חשוב לי? למה באמת אני עושה את זה? אני באמת רוצה את זה או שאמרו לי שכדאי לי? זה רצון שלי או רצון של אחרים שמחיל מישהו עליי? מה באמת אני רוצה? רגע, שנייה. אם אתה עושה את זה, בסוף, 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 אתה תגלה שני, אתה תגלה דבר והיפוכו. אתה תגלה שמצד אחד אתה לא רוצה שום דבר, והכל טוב לך, ומצד שני אתה רוצה מלא דברים. ולמרות שזה לא הגיוני, כי זה לא הגיוני, כי אם אני לא רוצה שום דבר, איך אני רוצה הרבה דברים, אתה תגלה שזה ככה. וכשתבין את זה, וכשתגלה את זה, אז אתה גם תחווה את זה. כי אתה גם תמשיך לרצות, וגם תהיה מחובר לזה שאתה לא אוכפת לך. אתה יכול לכוון אותי כאילו בצורה סימולטנית לדבר אחד בשביל לראות? בכל נושא. כל דבר שאתה רוצה. תשאל, נגיד שרע לך מאיזה סיבה. למה רע לך? נגיד בגלל בעיה חברתית, דוגמה. כן. בסדר? נגיד רע לי חברתית. עכשיו אני שואל לך, למה רע לך? כי אין לי חברים, נגיד. כן, נגיד. כי חברים שלי לא בא לדבר איתי, כי לא צריך לדבר איתם. כן. עכשיו בוא נחשוב. יש תודעה שיש לה אירוע. התודעה שלך חובה שאין לה חברים, או שחברים שלא רוצים לדבר איתה, דוגמה, כן. אוקיי? עכשיו, למה רע לתודעה? בגלל החברים? לא. בגלל שהיא לא רוצה את המצב עם החברים. יש מלא אנשים שיותר טוב להם שהם לבד. יותר טוב שם, הוא אומר, יותר טוב שם מבלים לי את המוח, אני חושב את השקט שלי, שלא יפריעו לי. כן. יש מלא שרוצה הפוך. חברים אפילו רוצים להם רע. לא, יש מלא שרוצה הפוך. כן. לא, אני לא רוצה לבד, אני רוצה עם החברים. נכון? זאת אומרת, התודעה בעצם שלי סובלת בגלל שהיא לא רוצה את המצב שכביכול חברים לא אוהבים. את המצב באשר הוא. כן. את המצב באשר הוא. את המצב. כן, וזה לא משנה איך תהפוך את זה. הם יכולים להיות איתך ותגיד, עזוב, נמאס לי, לא רוצה את החברים האלה, מציקים לי, מתעלקים עליי. כן. אז איך אני חופר פנימה? שאתה שואל את עצמך, למה אני בכלל רוצה... עכשיו יש מצב.
שהחברים נגיד מישהו נגיד לא רוצה לדבר איתך בכלל, תגיד החרימו אותך, דוגמא. עכשיו, רע לך, למה החרימו אותי, רע לי, אני לבד, זה. אבל חשבתי שואל לך, רגע, למה אני רוצה בכלל את החברים האלה? למה אני רוצה אותם? למה רוצה אותם? למה אני רוצה אותם? כי כשאני איתם, זה גורם לי להרגיש... זה גורם לי להרגיש טוב. ולמה זה גורם לי להרגיש טוב? מה הם נותנים לך? אני מקבל מהם פידבקים. אוקיי, ולמה אתה רוצה לקבל... רגע, זאת אומרת, תתרכז. כן, אני מבין. כשאתה לא רוצה אותם, אתה רוצה את הפידבקים. כן, אז זה לא האמת. קודם כל, תבין מה אתה רוצה. זאת אומרת, שלא יצויר שהייתי לוקח טאפ, מקליט פידבקים. משה, אתה הכי חכם, משה, אתה הכי טוב, ושם לך בבית, שמשמיע לך, זה היה גם טוב. אתה אומר, לא, אבל זה פחות אמין. כן. לא, אז אתה רוצה פידבקים שישמעו לך אמינים, נכון? זאת אומרת, שאתה רוצה את החברים או רוצה פידבקים שישמעו לך אמינים? פידבקים שישמעו לי אמינים. אז יפה, אז כבר אמרנו שאתה לא רוצה את החברים. עכשיו בואי נתקדם קדימה, למה אתה רוצה פידבקים שישמעו, למה אתה רוצה את הפידבקים שישמעו לך אמינים? כי מה הפידבקים האלה נותנים לך? להעריך את עצמך. כן. זאת אומרת, שמה אתה רוצה? את החברים, את הפידבקים או להעריך את עצמך? להעריך את עצמי. אתה מבין שאתה לא רוצה את החברים? כן. מה הבנת? הבנתי שבעצם... אתה תקוע לחברים, מה אכפת עם החברים? אתה בסך הכל רוצה להרגיש שאתה מעריך את עצמך. כן. שזה גם לא עשיר. חכה, חכה. שנייה, לא, חכה. קודם כל תבין, אין לי חברים, אני לבד, אבל מה אתה צריך? מה אכפת לך? אתה בסך הכל רוצה לאהוב את עצמך. כן. אתה רוצה להגיע למצב שתוכל להסתכל על עצמך ולהגיד אני אוהב את זה. זהו. כן. עכשיו, ברגע שנגיד מישהו מפרגן לך או מישהו מפרגנת לך, זה גורם לך לאהוב את עצמך, זה הכל. וכל מה שאתה רוצה בסך הכל זה לאהוב את עצמך. כן. אז יש לך מים וח... זאת אומרת שזה לא משנה בכלל לחברים. לא. אז מה הבנו? מה באמת אתה רוצה? לצורך העניין? אני רוצה ש... אם תשיג לב, בסוף כולם רוצים את זה. זה כאילו לא שלא צורם את זה מפה, משם כולם רוצים את זה. כן, אני רוצה שלאהוב את עצמי. יפה. אז קודם כל, מה עשינו עכשיו בעצם? עכשיו בעצם עשינו בירור של האמת, בירור הרצון. כן. מה זאת אומרת עשינו בירור הרצון? כשאתה אומר אמת, זאת אומרת, אתה אומר בעצם שהאמת זה הרצון הראשון. אני אשאל לך שאלה, להגיד, אם עכשיו אתה רוצה לאהוב את עצמך, כן. והחברים שמפרגנים לך גרום לך לאהוב את עצמך, ואתה אומר אני רוצה חברים, זה אמת או לא אמת? לא, זה לא אמת. למה? כי מה באמת אתה רוצה? זה לאהוב את עצמך. אתה מבין מה זה נקרא אמת? כן. מה הבנת? שבעצם ההגדרה שנקראת אמת זה בעצם להגיע, זאת אומרת לבדוק את הרצון, זאת אומרת נגיד לדעת, להבין שבעצם מה שאני רוצה זה לא החברים שמפרגנים לי, זה לאהוב את עצמי. ואז ברגע פשוט תהיה אמיתי עם עצמך. כן, להיות אמיתי, להגיע בעצם לרצון האמיתי שלי. כי הרצון של שיהיה לי חברים, זה לא הרצון האמיתי שלי. זה בעצם נגזרת מהרצון האמיתי שלי. ואיך אתה מגלה מה אתה רוצה? אתה שואל לך, למה אני רוצה? איך גילינו? למה אני רוצה את מה שאני רוצה? ואז אתה יורד ומעמיק עד לרצון הראשון. עד לרצון הפנימי. חכה, עוד נגענו לראשון. הפנימי. נכון. אוקיי. אז קודם כל בעצם הגעת להבנה שהחברים לא חשובים לך. אתה טיפוס שלא אכפת לו חברים. לא אכפת לי. אז אתה לא בטראומה? כי אני אומר, אני טיפוס חברותי. אתה לא טיפוס חברותי, אתה טיפוס אגואיסטי, שרוצה להרגיש טוב, והחברים גורם לו להרגיש טוב, אז הוא רוצה חברים, אבל לא אכפת לך בכלל מהחברים. כן. יפה, אז מה זה אומר בעצם? אז קודם כל נפטרנו מהסיפור של החברים. כן. יפה, עכשיו השאלה היא, זה איך אתה יכול לגרום לעצמך לאהוב את עצמך, נכון? כן. אז אנחנו, וכמובן לחקור פנימה יותר, ולמה אני בכלל רוצה לאהוב את עצמי, ולמה ולמה. אני אומר לך שאם אתה תבין את כל התהליך, אז יהיה לך טוב. עכשיו אנחנו נעשה הפסקה כמה דקות ונמשיך, אוקיי? כן. ממשיכים במקום הזה של הדרך לחוות את חוויית האחדות. אז קודם כל אנחנו... אני רוצה שנחזור בתהליך. היינו בנושא של החברים. הרצונות. של החברים. כן. שבן אדם מרגיש רע בגלל בעיות חברתיות. ואז הבנו, שאלנו למה בכלל בן אדם רוצה חבר... עכשיו, ואז הבנו שהבעיה זה לא בגלל החברים, היש אין חברים, הבעיה היא בגלל שאדם לא רוצה את המצב. כן. באותה מידה יכול להיות הפוך, שיש לו חברים והוא לא רוצה את המצב. הוא יכול להיות בזוגיות ולא לרצות, הוא יכול להיות בלי זוגיות ולא לרצות. כן. אוקיי. ואז בעצם
שאלנו, ולמה בן אדם רוצה חברים? כי הם מפרגנים לו. ולמה הוא רוצה שיפרגנו לו? כי הוא רוצה להעריך את עצמו. ולמה הוא רוצה להעריך את עצמו? כי הוא רוצה לאהוב את עצמו. עכשיו בעצם השאלה היא, זה קודם כל, האם יש דרך עוקפת? האם האדם יכול לאהוב את עצמו בלי חברים? והשאלה הפנימית יותר, זה בעצם, למה האדם רוצה לאהוב את עצמו? או במילים אחרות, למה האדם לא אוהב את עצמו? יכול להבין את זה? אוקיי, אז מה הבנו בעצם? מה הבנת? אנחנו הולכים מסודר, התחלנו מהסיפור של החברים. כן. אוקיי, עכשיו השאלה ששאלנו, הבנו שזה בכלל עניין של אהבה עצמית. כן. ועכשיו השאלה נשאלת, זה האם יש דרך עוקפת? אם הייתי אומר לך שאם אתה ממלמל איזה מנטר, זה גורם לך לאהוב את עצמך, או הנה פתרנו, אני אהוב את עצמי בלי חברים. עכשיו, כדי שבן אדם יוכל לאהוב את עצמו, הוא צריך להבין את המנגנון הרגשי של עצמו. בילי, מה הבנת אותי? הבנתי שקודם כל הבנו שבעצם החברים גורמים לי לאהוב את עצמי. זאת אומרת שאני צריך, נכון. שאני צריך להבין איך אני גורם לעצמי לאהוב את עצמי בדרך עוקפת. מה נעשה? אוקיי, נכון. בדרך יותר זולה, עם פחות משאבים. בדרך יותר, פחות אנרגיות. פחות בלגן בראש. בדיוק. כי חברים זה עושה הרבה בלגן בראש, אם יש דרך יותר פשוטה. כן. אתה גם תלוי בהם. עדיף לאהוב את עצמך בלי לא תלוי בהם. יפה, מה עכשיו, אז מה אמרנו? מה בן אדם צריך לעשות? עכשיו, זאת אומרת, בוא נחליף את הכל, אני רוצה לאהוב את עצמי יותר. הבנתי שבעצם הבן אדם צריך להבין איך עובדת המערכת הרגשית שלו. בדיוק, למה? זה כמו יש פלאפון, אתה רוצה גם כל מיני איך הוא עובד, איך אני מתקשר. קודם כל תבין איך הפלאפון עובד, נכון? כן. יכול להיות שתגלה שאי אפשר לחייג מזה, יכול להיות שתגלה שאתה יכול לחייג בדיבור. נגיד שיש לך מכשיר. אי אפשר. נגיד שיש לך מכשיר בעד, ואתה אומר, אני רוצה לשוחח איתו, לחייג איתו לחול. מצד אחד יכול להיות שתגלה שהמכשיר הזה בכלל הוא לא פלאפון, שאי אפשר לחייג. מצד שני יכול להיות שתגלה שאתה יכול לחייג אפילו אם אתה רק אומר את השם של הבן אדם, זה כבר מחייג. מה שאני בא לומר, גם לגבי האהבה עצמית, צריך לנסות להבין את המערכת הרגשית. אם תבין אותה, שתהיה לך ברורה, זה נקרא להתחבר לאמת. להתחבר לאמת, אמת פירושו הבנה. להבין את עצמך, להבין את המערכת הרגשית, תבין איך אני מרגיש, למה אני מרגיש ככה, למה אני אוהב את עצמי, למה אני לא אוהב את עצמי, למה כשאומרים לי ככה אני אוהב את עצמי, למה? תבין את הדברים האלה, ואז או שתגלה שאתה לא יכול לאהוב את עצמך, אולי, ואולי אתה צריך רק חברים, או שתגלה שאתה יכול לאהוב את עצמך בדרך מאוד קלה ופשוטה. אז מה הבנת, מה אנחנו עושים? תמיד זה תהליך שהוא נכון בכל תחום. שאתה שואל את עצמך קודם כל למה אתה רוצה את מה שאתה רוצה. אוקיי. מבין שאתה בעצם בסופו של דבר, במקום נגיד הקטע הזה של למה אין לי חברים, כי אתה, למה אני רוצה חברים? בגלל שאני רוצה בעצם לקבל את הפידבקים, ולמה אני רוצה? כי אני רוצה לאהוב את עצמי, אני רוצה להרגיש טוב. אוקיי. אז בסופו של דבר, אני צריך אני צריך לחשוב איך אני בעצם מוצא דרך עוקפת לאהוב את עצמי, ולעזוב, בלי תלות רגשית. ובשביל זה אני צריך להבין איך אני... להבין את עצמך. להבין את עצמי. מה להבין? לדוגמה, מה במקרה שלנו אתה צריך להבין? למה בעצם אני רוצה את מה שאני רוצה? לא, לא. להבין איך עובד המנגנון של האהבה העצמית. כן, אוקיי. מה גורם לי לאהוב את עצמי, מה גורם לי לא לאהוב את עצמי, ואז נבדוק איך אתה אוהב את עצמך. יפה. אז בוא נדבר על אהבה עצמית. כן. האדם רוצה לאהוב את עצמו. כן. יפה, עכשיו, מה זה אהבה עצמית בעצם? או בוא נלך על דרך השלילה, מה זה לא לאהוב את עצמך? כאילו, למה אתה רוצה לאהוב את עצמך? כי אתה רוצה להרגיש טוב, ושאתה רוצה להרגיש טוב, אתה מרגיש טוב. עכשיו, ולמה, במה תלוי האהבה העצמית שלך? במה היא תלויה? חשבת על זה פעם? מה גורם לך לאהוב או לא לאהוב את עצמך? או מה גורם לך לאהוב את עצמך ברמה מסוימת? כן. לא יודע. בוא תחשוב. רגע, אבל הבנת, כי אם בן אדם מגלה, נגיד שמפרגלים לך, אתה אוהב את עצמך יותר. אם מקללים אותך, אתה אוהב את עצמך פחות. למה? מה גורם לי לאהוב את עצמי? אם אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה חייל. כן. אתה נלחם בטרוריסטים, מאחרות. כן. יש עכשיו קטע עם האיראנים, שעשו להם וירוס בקור,
עכשיו המערב מפחד שטרוריסטים ישתמשו בווירוס הזה כדי להכות את המערב. זאת אומרת שאנחנו עושים להם, אנחנו מקים את הטרוריסטים, כשהם עושים לנו, זה הטרוריסטים מקים אותנו. וזה אותו וירוס, מה הם יותר? כן. שווירוס, כאילו, לכן אמרתי שאתה נלחם בטרוריסטים במרכאות, אולי אתה הטרוריסט, והם נלחמים בך כטרוריסט. ונגיד שאתה נלחם בהם כטרוריסטים, אז איזה טרוריסט מקלל אותך. זה גורם לך להגיש יותר טוב או פחות טוב? יותר טוב. או, זה עכשיו נלחם בעוד יותר, או, כל הכבוד שהוא שונא אותי, הצלחתי לנקום בו. מה שאני בא להגיד, שאפילו כשמקללים אותך, תלוי מי מקלל אותך. אם חבר שלך מקלל אותך, זה פוגע בך. אבל אם מישהו שאתה רוצה להרוג אותו מקלל אותך, אתה אומר, או, הצלחתי להצבן אותו. זאת אומרת שגם הקללה היא לא היא משפיעה. יש משהו בתוכך שהוא זה שאחראי. אתה מבין אותי מה אני אומר? אני אסביר לך מה אני מתכוון. אני מתכוון להגיד, אתה צריך להיות ממוקד, מרוכז. מה אני רוצה? אני רוצה לאהוב את עצמי. עכשיו, אני רוצה, עכשיו, השאלה הבאה, כדי לאהוב את עצמי, אני צריך להבין את החוקיות של האהבה העצמית. צריך להבין מה גורם לי לאהוב את עצמי, מה גורם לי לא לאהוב את עצמי. כן. ובעצם, עכשיו בעצם זאת השאלה. אז אתה רוצה שאני אקדם אותך כבר בתשובה, התשובה פשוטה. כל... מאוד פשוט, כשאתה מסתכל על עצמך, בצד האמת, קודם כל בוא אני אוסיף לך, אתה לא רוצה רק לאהוב את עצמך, אתה רוצה לאהוב את עצמך ואת המציאות. אתה רוצה לאהוב את עצמך ואת המציאות. עכשיו, במה זה תלוי? זה תלוי בדבר מאוד פשוט. בתפיסת הטוב והרע של עצמך. כשאתה, משה, מסתכל על עצמך, אוקיי, מסתכל, כאילו, מה זאת אומרת, מסתכל? כאילו, חושב על עצמך, הישגים, כישלונות, בלה בלה. מה שאתה חושב שזה טוב, אתה אוהב את זה. מה שאתה חושב שזה לא טוב, אתה לא אוהב את זה. ואם בא מישהו ואומר, או, תראה כמה אתה טוב, אז אני אוהב את עצמי. למה? כי הוא גורם לך להיזכר במשהו טוב שיש בך. זאת אומרת שבכל פעם, זאת אומרת, אם עכשיו הייתי אומר לך, קח דף ותכתוב את כל הדברים הטובים שבך, ותכתוב את כל הדברים הלא טובים שבך, ותדרג אותם אפילו לפי חשיבויות, לפי זה היינו יודעים כמה אתה אוהב את עצמך. אם היה הרבה דברים טובים, אתה אוהב את עצמך יותר. הרבה דברים רעים, אתה אוהב את עצמך פחות, לפי החשיבויות. זאת אומרת שאהבה או חוסר אהבה עצמית, זה תלוי בכמה אתה חושב שאתה טוב. נכון? כן. מה הבנת? תסביר. הבנתי שבעצם אני צריך למצוא... ולכן, רגע, ולכן, אם נגיד אתה רוצה לעשות עסק ואתה לא מצליח, אתה לא אוהב את עצמך, למה? כי אתה חושב שאתה כישלון. כן. אם אתה מתחיל עם מישהי והיא לא רוצה, אז אתה לא אוהב את עצמך, למה? כי אתה חושב אני כישלון, אני לא טוב. ואם אתה מצליח, אם מישהו רוצה אותך, אם מישהו פרגן לך, אתה אוהב את עצמך, למה? כן. לא כי פרגנו לך, כי אתה חושב שאתה טוב. כן. אז אני צריך למצוא בתוך... זה הנקודה. קודם כל תבין מה הבנת, לפני מה אנחנו מתקדמים, קודם כל מה הבנת? הבנתי שבעצם אם אני נגיד אני מכיר מישהי ובעצם רוצה אותי, זה גורם לי להרגיש טוב כי אני מצליח. בגלל שאני מצליח, אז בעצם זה אומר שאני טוב. זה בכלל לא קשור אליה. זה קשור למה שאתה מבין ומה שקרה לך איתה. אוקיי. ככה זה עובד. אותו דבר הפוך. אותו דבר הפוך. זאת אומרת שבעצם אם עכשיו הייתי אומר לך, קח כוס מים תשתה, ומעכשיו אתה תהיה, את כל מה שתראה בעצמך תחשוב שזה טוב. אז הסתדרת, אתה לא צריך, סיימת את הסיפור. כי אני לא מרגיש רע עם עצמי. כי אם כל מה שקיים אותה הכי מושלם בעולם, אז מה הבעיה? כן. עכשיו השאלה הבאה נשאלת היא, זאת אומרת שמה הבנו? שאהבה עצמית תלויה בתפיסת הטוב והרע שלך את עצמך. נכון. ככל שאתה חושב שאתה יותר טוב, אתה אוהב את עצמך יותר. ככל שאתה... תבין. האדם אוהב את הטוב ושונא את הרע. אם בן אדם רואה בעצמו את התגלמות הרע, תפיסת הטוב והרע שלך את עצמך. נכון. ככל שאתה חושב שאתה יותר טוב, אתה אוהב את עצמך יותר. ככל שאתה... תבין. האדם אוהב את הטוב ושונא את הרע. אם בן אדם רואה בעצמו את התגלמות הרע, הוא שונא את עצמו. אם הוא רואה בעצמו את התגלמות הטוב, הוא אוהב את עצמו. זה הכל. מאוד פשוט. הוא רואה יותר טוב, הוא אוהב יותר. הוא רואה יותר, הוא אוהב פחות. זה הבנו? זה פשוט לא מסובך, נכון? עכשיו, השאלה נשאלת איתו, מה עושים עם זה, נכון?
אז מה שאני ממליץ זה פשוט לחפש את האמת. מה זאת אומרת לחפש את האמת? פשוט תבדוק האם אני באמת טוב או רע. עכשיו יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת שאתה תגלה שאתה רק רע. בוא נתחיל מהכי גרוע. תגלה שאתה רק רע. ואז אתה תסנה את עצמך לנצח. כן. אפשרות שנייה שתגלה שאתה רק טוב, ואז אתה רק את עצמך לנצח. ואפשרות שלישית שתגלה שאתה גם טוב וגם רע, ואז אתה גם טוב וגם תסנה. אני אומר לך, תהמר על האמת. תבדוק את האמת. קודם כל תבדוק מה האמת. קודם נתחיל לשקר. יש אנשים שיגידו לך, תשקר, תגיד, אני אוהב את עצמי, אני אוהב את עצמי, תכתוב את הדברים הטובים שלך. אין לזה משמעות, אתה צריך מה האמת. אני טוב או לא טוב, מה האמת? בלי לבלבל את המוח. מה האמת? תצמד לאמת. מה האמת? טוב או לא טוב? קודם כל, הבנת את הקו חשיבה, כן. לפני שמתקדמים, מה הבנת? הבנתי שבעצם אני צריך קודם כל לבדוק בתוכי, אם אני טוב או רע. לפי מה? לפי האמת. לפי האמת באשר היא. כן. יכול להיות שכולם חושבים שאתה טוב ואתה בכלל רע. יכול להיות שכולם חושבים שאתה רע ואתה בכלל טוב. אמת לא תלויה. מה האמת? אני באמת טוב או רע? כן, נכון. לא לפי מה שאנשים חושבים. ברור, ברור. שזה אמת לא תלויה. שבאמת ככה. אם אתה מסתכל פנים העמוק ולהבין, כאילו בתוכי, מה האמת? אם אני טוב או אם אני רע? או כמה אני טוב או כמה אני רע. נכון. עכשיו מכאן בוא נתקדם. אוקיי, זאת אומרת שמה בעצם הבנת? בוא נחזור לחברים. בן אדם יש לו דיכאון. כן. שבעת עם חברים. לא אז הבנת שבכלל זה לא בא עם החברים, זה בגלל שהוא לא אוהב את עצמו מספיק. כן. עכשיו מה אמרנו? כדי לא אוהב את עצמך, למה בן אדם אוהב או לא אוהב את עצמו? במה זה תלוי? בתפיסת הטוב והרע. של? שלו? את עצמו. את עצמו, כן. ככל שהוא רואה בעצמו יותר דברים טובים, הוא יותר אוהב את עצמו, יותר דברים רעים, יותר הוא שונא את עצמו. זאת אומרת שאם אני מרגיש, אם אני רואה בעצמי דברים טובים, אז אני אף על עצמי, ואם אני לא, אז אני שונא את עצמי. יפה. ואז אתה כל הזמן ככה. כן. פעם ככה, פעם. עכשיו, השאלה, מה האמת? כן. יכול להיות שאני ארגיש רע כל הזמן. יכול להיות. כי אני יודע שאני רע מבפנים. וגם אם כולם יגידו לך שטוב, אתה תדע שאתה רע. כן. יכול להיות גם הפוך. יכול להיות גם הפוך, שאני ארגיש טוב, ויכול להיות גם שתיהם ביחד. השאלה מה האמת? קודם כל עדיף לדעת את האמת. אוקיי. קודם יש לך ללכת סחור סחור, ובסוף זה יבוא לך בהפוכה. בוא תגלה את האמת. איך אני מצליח לדעת אם אני טוב? מאוד פשוט, מאוד פשוט. אתה לוקח דף, לאו דווקא דף, תכף תעשה את זה בעל פה, אתה לוקח דף, אתה רושם על הדף את כל הדברים הטובים. כן. רושם על הדף, רובריקה, דברים טובים, רובריקה, דברים רעים, נגיד מ-1 עד 10, תעשה כמה זה טוב או רע, נגיד קצה אחד זה רע, קצה שני זה טוב. כן. אז אתה רושם, אוקיי, תתחיל לשים אותם, נגיד מצב זוגי, איפה אתה, בסקאלה של טוב או רע, 8. מצב זה, אתה שם, מתחיל להציב אותם, אז יוצא לך כזה סקאלה שבו פה הדברים הרעים, פה הדברים הטובים, בסדר? עכשיו אתה צריך לבדוק, האם זה באמת ככה? האם זה שאני, נגיד, נשוי, האם זה באמת כל כך טוב? האם זה שאני מרוויח הרבה כסף? האם זה טוב? מי אמר שזה טוב? אולי זה רע? מי מחליט? איך מחליט? אתה מבין? תחיל לבדוק את זה. אולי זה שאני לא מצליח, אולי זה בכלל טוב. אולי זה אומר שאני יותר אוהב, נגיד, הדוגמניות בתוכנית היפה והחנון. צוחקים עליהם איזה טיפשות הם. אבל הם לא טיפשות, הם חכמות. למה חכמות? כי הם לא מתעסקות במה שלא מעניין אותם. אתה מבין? החוכמולוגים שמסתלבטים עליהם, תראה איזה טיפשות איך הן לא מבינות. הן לא טיפשות, הן יותר חכמות. כי פשוט זה לא מעניין אותם השטויות האלה. האנשים הטיפשיים שאין להם אופי, זה בהפוכה עכשיו, כאילו דוגמניות, אין להם אופי, אבל זה הפוך. האנשים שנחשבים לחכמים, הם אין להם אופי. הם מתעסקים במה שאומרים להם שצריך להתעסק. לא במה שהם רוצים להתעסק. עכשיו, הדוגמניות שהן כאילו טיפשות, הן בכלל חכמות. אני אומר, מה אכפת לנו שכולם מתעסקים בזה? זה לא מעניין אותנו בכלל, אני מעניין יותר של לקנות בקניון. מה אכפת לי מה הם מבלבלים את המוח? אז היא כאילו נחשבת טיפשה, אבל היא לא טיפשה, היא בכלל חכמה. היא לא יודעת שהיא חכמה, אבל היא חכמה. אוקיי. כל מה שאני בא להגיד שצריך לבדוק מה האמת. מה האמת? זה טוב או רע. עכשיו, איך... אז מה הבנו? איפה הגענו בנקודה? מה הבנת? שעכשיו... רק שתבין, הדברים הולכים להיות יותר עמוקים. כן. כאילו, קודם זה סתם שטויות, עכשיו אנחנו הולכים להיכנס פנימה. תמיד חוזרים לאותה נקודה, להבין את הטוב, להבין את הרע, להבין את עצמך, מי אני, מה אני, כל זה, אין מה לעשות. סוף מגיעים לאותה משוכה. כי להבין שאתה לא מחפש את החברים, אתה מחפש לא את עצמך, זה עושים ככה. אבל עכשיו צריך להיכנס פנימה.
מה זה טוב, מה זה רע, למה זה ככה. ואם תבין את זה אבל, הסתדרת. אבל חייבים לעבור את זה בשלב כלשהו. שלב כלשהו אתה חייב פעם אחת להגיד, אני עכשיו חייב להבין מה זה טוב ומה זה רע. חייב, אין, לא מוכן להמשיך לחיות בלי להבין מה זה טוב ומה זה רע. כאילו, אתה קם בבוקר, אתה חי. לפי מה אתה חי? לפי טוב ורע. כן. זה טוב, זה רע. אבל אם אתה לא יודע מה זה טוב ומה זה רע במוחלטות, למה אתה סתם רץ? כאילו, עד שבן אדם לא מבין, זה כבר נגיד בן אדם נוסע, והוא לא יודע איפה הוא נוסע. הוא נוסע, אבל לא יודע איפה הוא נוסע. והוא כמה מתלונן, הרביצו לי, הצלחתי, אבל רגע, אולי אתה בכלל צריך להגיע לשם, אולי אתה בכלל צריך לא לרוץ. שלב ראשון, בן אדם צריך להבין מה זה טוב ומה זה רע. כי בלי זה, הוא סתם חי, כאילו, מה אתה חי? לאיפה אתה רוצה להגיע בכלל? מה המטרה? אם אתה לא מבין מה המטרה, מה אתה רץ? לאיפה אתה מתקדם? אז עכשיו אני, בעצם עכשיו השלב בתהליך הזה זה להבין מה טוב בי ומה רע בי. נכון, אבל לבדוק אותו. כן. האם באמת זה טוב, האם באמת זה רע? עכשיו בוא נקדם אותך. אם אתה תתבונן פנימה על הטוב והרע, אתה תגיע להבנה מאוד מעניינת. אתה תבין שזה לאחד, שזה אחד. כן. אתה תבין שמצד האמת האובייקטיבית, זה לא משנה. זה ככה או ככה זה אותו דבר. אתה תצא מהגדרת הטוב והרע. השמש והשמיים שזורחת, היא זורחת עליך, גם אם אתה ככה וגם אם אתה ככה. זה לא, אין הבדל. אם אתה תהרוג מישהו, תחיה מישהו, זה עדיין זורחת. אוקיי. זה כאילו ניטרליות, זה כאילו תפיסה ניטרלית, זה לא, ללא הגדרת טוב ורע. עכשיו, כשאתה תצליח, כשאתה תתבונן, על עצמך, מה האמת, מה האמת, למה זה טוב, למה זה רבי או שזה רע, אולי זה טוב, אולי זה רע, אולי זה טוב. סוף אתה תגיד, רגע, זה באמת לא משנה בכלל. בסך הכל צורות שונות, יש מציאות כזאת, יש מציאות כזאת, מה זה משנה אם זה ככה או ככה. ואם אתה תבין את זה, אז אתה תיעלם. למה אתה תיעלם? כי אתה בעצם תרצה את הכל כבר, זה כבר לא משנה לך, אז אתה רוצה את הכל, אז תמיד טוב לך. תגיד לי מה הבנת. הסתבכתי. בערך מה הבנת? שבעצם קודם כל... היד הזה, אתה הסתבכת כי זה דברים שאתה פעם ראשונה מתבונן בהם. זה לא כמו ללחוץ על שלט, אתה מבין? צריך להבין את זה, זה דברים צריך להבין אותם. אבל אם אתה מבין אותם, הבנת, כאילו, תמיד צריך להבין. בוא נגיד שקודם כל אני צריך להבין מה טוב בי ומה רע בי. מה אתה חושב שטוב בך? מה אני חושב שטוב בי ומה רע בי, שזה גם כן תלוי. זה גם כן תלוי, זה לא ממש האמת. זה מה שאתה חושב. זה מה שאני חושב. כרגע. זה לא האמת. אולי זה האמת. אולי זה כן, אולי זה לא. לא, אולי זה האמת, אבל צריך לבדוק את זה. אוקיי, ואז שאני אסתכל בתוכי, כאילו אני, שאני אתבונן בדברים שרעים בי, נגיד, אני... פשוט תטיל ספק. תשאל, מי אמר שזה רע? אולי זה טוב. אני אבדוק את זה. זאת אומרת, אני אטיל ספק, אני אבדוק את זה, אם זה באמת רע. וברגע שאני אבין אצלי בפנים שהכל אחד... וגם הפוך, כן. גם על דברים טובים. כן. תן דוגמה. אוקיי, לא, כאילו תסביר, גם על דברים טובים, מה אתה צריך לבדוק עליהם? האם הם באמת כל כך טובים? טובים? כן. מי אמר שזה טוב, מה... זאת אומרת, לנסות להיכנס פנימה ולהבין את עצמי. מבפנים. מבפנים. לא לפי מה אומרים או מה אמרו, מה חושבים, מה זה משנה, מה חשבו, מה חושבים. איך עושים את זה ברמה הפרקטית? שואלים שאלות. שאלות, שאלות, אדוני, שאלות. אתה קם בבוקר, אתה אומר, עכשיו אני מחפש 100 שאלות חדשות. אתה רוצה להתקדם 100 צעדים, תשאל 100 שאלות. אתה רוצה להתקדם יותר, תשאל 100 שאלות עמוקות. רוצה להתקדם עוד יותר, תשאל עוד יותר עמוק. אתה רוצה סתם לבזבז הזמן, אל תשאל שום דבר. השאלות מקדמות. למה? השאלות מקדמות, כי הן גורמות לך להבין את עצמך. בדיוק, כי השאלה... היא מביאה תשובה, והתשובה מביאה הבנה, וההבנה מביאה חוויה. אוקיי. עכשיו, ומה אני אמרתי לך, שמה תגלה בסוף, כדי לקצר לך את זה, מה אמרתי? שהכל אחד. מה זאת אומרת? מה, אני, עכשיו, אתה צריך לעשות את הדרך, נעשה את הדרך, אבל בעיקרון, בסוף התהליך, אתה תבין שהכל אחד. מה זאת אומרת? מה אתה מבין שאמרתי שתבין? אתה צריך להבין את זה. שבעצם...
בתוכי, הטוב והרע הם אחד, ושתיהם, זאת אומרת... שמצד האובייקטיבי... מצד האמת האובייקטיבית, זאת אומרת שהיא לא תלויה, הכל אחד. מה זה אומר? זה אומר ש... שאין הגדרה טוב ורע. הגדרה טוב ורע. כי טוב ורע זה הכל לפי הרצון של האדם, זה לא אובייקטיבי. אוקיי. הבנו? כן. האם אתה יכול לדעת מה טוב או רע בך? כן. ואיך? אתה שואל, האם ואיך, האם בן אדם יכול לדעת מה טוב או רע בו, ואיך הוא יכול לדעת מה טוב או רע בו? אז אני אסביר את הנושא הזה בצורה ממש פשוטה. השאלה שבן אדם שואל את עצמו מה טוב או רע בי, זה שאלה שהיא מורכבת, יש שאלה יותר פשוטה ממנה. קודם כל זה מה זה טוב או רע, ואחר כך מה טוב או רע בי. אם בן אדם נגיד לא יודע מה זה טוב או רע, אז הוא לא יכול לדעת מה טוב או רע בו, כי הוא לא יודע מה זה טוב או רע. אני אתן לך דוגמה. נגיד ניקח בן אדם גרמני, במלחמת העולם, שהוא חושב שלהרוג יהודים זה טוב. אז הוא בסוף היום אומר, או, היום הצלחתי להרוג 1,000 יהודים. אז הוא ממש מתמלא אושר, הוא אומר, תראה איזה טוב אני, הצלחתי להרוג 1,000 יהודים, נכון? Mm-hmm. או נגיד ניקח בן אדם יהודי, שחושב שזה טוב להרוג מישהו שמחלל שבת, צריך לסקול אותו באבנים, או שזה טוב לרגום את עיר הנידחת, או שזה טוב למחות את זכר המלאק, ואז הוא מצליח לרצוח המלאק. כן. אז הוא אומר, או, איזה טוב לי שאני רוצח. כן. אבל מצד שני, שאם אתה... אתה יכול להגיד לא, לרצוח זה לא טוב, אז אם רצחתי, איזה לא טוב אני שרצחתי. כן, זה כאילו זה רם, זה לא אובייקטיבי. בדיוק, זאת אומרת, קודם כל צריך להגדיר מה זה טוב או רע, ואחר כך, מה טוב או רע בך. אם בן אדם לא יודע מה זה טוב או רע, אז הוא יכול לדעת מה טוב או רע בי, אתה מבין? עכשיו, אני יכול להגיד לך בפשיטות שכל דבר שאתה אוהב אותו בעצמך, אם נגיד עכשיו תיקח דף, ואני אבקש לך, תכתוב מי זה משה, ותכתוב. משה הוא כזה וכזה וכזה. אז אני אגיד לך, אוקיי, כשאתה קורא את זה, מה גורם לך להרגיש טוב, מה גורם לך להרגיש רע? אז מה שגורם לך להרגיש טוב, אתה חושב שזה טוב, מה שגורם לך להרגיש רע, אתה חושב שזה רע. אבל זה לא אובייקטיבי. כן, אבל זה לא אובייקטיבי. עכשיו, השאלה היא, מה זה בכלל טוב, מה זה רע, ואז לבדוק האם זה טוב או רע. אוקיי. אז בוא ניקח דוגמה, סתם, בוא ניקח דוגמה. קח דוגמה לדבר מסוים בך. סתם דבר, בנאלי. נגיד אתה בריא, לדוגמה. נגיד שאתה בריא. אני באדם בריא. עכשיו, זה טוב או רע. עכשיו, אם היית נגיד חולה, אנשים חולים לא אוהבים את עצמם. בדרך כלל, אני לא אוהב את החיים, אני לא אוהב את עצמי, אני חולה, אני גוף שלי כואב, נכון? כל הזמן מתלונן. עכשיו, בוא נשאל, להיות בריא זה טוב או רע? להיות בריא? זה טוב. איך אתה יודע? מה אתה בטוח? אתה כל כך בטוח. כן, להיות בריא זה טוב, כי שאתה בריא, אתה מרגיש טוב. אתה רוצה את זה, לא. כשאתה רוצה. בריא, אתה מרגיש טוב, כי אתה חושב שזה טוב להיות בריא. כן, אבל מי אומר שזה טוב? מי אומר שזה טוב? אתה יודע שיש מלא אנשים שהם רוצים להיות חולים, כי זה, כשהם חולים אז אוהבים אותם וכאלה? הם מקבלים יותר תשומת לב. לדוגמה. כן. השאלה מה האמת? זה עדיין אובייקטיבי. אה? זה עדיין אובייקטיבי. לא אובייקטיבי. לא אובייקטיבי. כן, לא אובייקטיבי. כן. השאלה היא זה מהי האמת? זה טוב או רע? אז אני אגיד לך איך מגלים, אוקיי? בוא נתקדם איתך. איך מגלים מה זה טוב ומה זה רע? שים לב לתהליך. אחדנו בסיפור החברים, הבנו שזה בכלל אהבה עצמית. אחר כך הבנו שאהבה עצמית זה תלוי בטוב וברע שבך. אם אתה חושב שאתה טוב, אתה מרגיש טוב. אתה חושב שאתה רע, אתה מרגיש רע. אתה חושב שאתה רק טוב, אתה מרגיש רק טוב. רק רע? אוקיי, עכשיו. אחר כך הבנו שכדי להבין מה טוב או רע בך, זה בעצם נגזרת של מה זה טוב ומה זה רע. אם נגיד להציל חולים זה טוב, אז אם אני מציל חולים אני טוב. אם, לא יודע מה, להיכשל מבחינה פיננסית זה רע, אז אם אני נכשל מבחינה פיננסית זה רע. נכון? השאלה קודם כל מה זה טוב ומה זה רע, ואחר כך אחד אני מתאים את עצמי לפרמטר של הטוב והרע. אז יש כאילו הגדרות מובנות. הגדרות חברתיות. חברתיות מובנות. השאלה היא לא נכונות. כן. עכשיו, אז השאלה הנשאלת היא זה איך באמת נדע מה זה טוב או רע. בן אדם שאיבד את כל רכושו, זה טוב או רע? רע. אני אגיד לך למה זה טוב, לדוגמה. לא, מבחינת החברה... אני אגיד לך למה זה טוב, אתן לך סתם כיוון למה זה טוב. Mm-hmm. כי אם הוא איבד את כל רכושו, זה אומר שהוא היה מספיק אמיץ לעשות דברים מסוכנים. ואתה בן אדם מאבד את הכסף, כשהוא עושה טעויות. למה הוא עושה טעויות? כי הוא עושה הרבה דברים. עכשיו, בן אדם שלא מאבד את הכסף, אני יכול להגיד לך, הוא לא מספיק אמיץ. אבל הוא היה כל כך אמיץ, שהוא עשה את כל הדברים ונכשל, אבל לפחות היה אמיץ. לא היה פחדן. אז אתה אומר שבעצם בכל דבר
רע יש אותו. טוב, אתה יכול להפוך אותו לרע וכל טוב. כל אתה... דבר. כן. אתה יכול להגיד, נגיד בן אדם שהוא לא בריא. למה הוא לא בריא? כי הוא לא שומר על הבריאות שלו. למה הוא לא שומר על הבריאות שלו? כי הוא מסור לעבודה. אז זה טוב או רע, אתה יכול להגיד, זה כל כך, זה שהוא חולה, זה טוב. מסור לעבודה. הוא מסור לעבודה. הוא... כן. אלה שהם בריאים הם לא טובים. למה? כי הם לא מספיק מסורים לזה. אתה יכול להגיד, לא, זה רע. כי הוא צריך להקדיש לבריאות. אוקיי. אבל מה האמת? אז איך נדע אם זה טוב או רע? זה טוב או רע, איך נדע? אז התשובה פשוטה. תסתכל, תתרכז, שים לב, אנחנו הולכים. אמרנו, אהבה עצמית זה תלוי בטוב או רע שבך. והטוב או רע שבך זה תלוי בטוב וברע שבמציאות. אם אתה חושב שלהיות יפה זה טוב, אז אתה בודק כמה אני יפה לפי זה תלוי את עצמך או לא. עכשיו, איך נדע מה זה טוב או רע מבחינה אובייקטיבית? זה באמת טוב או באמת רע? כאילו, מה אומר, אם הייתי שואל את אלוהים, מה הוא היה אומר לי? שזה טוב או רע? מה הוא חושב? אז בשביל זה צריך לנסות להבין, להסתכל בפרספקטיבה רחבה יותר. אנחנו תמיד, זה עכשיו מתחיל להיות יותר גדול. כי אתה, בדיוק חושב, רגע, אני אוהב את זה או לא אוהב את זה? זה טוב לי או רע לי, אוקיי? אבל אתה צריך לצאת מעצמך. תחשוב שאתה עכשיו מסתכל על המציאות מבחוץ. עכשיו אתה יוצא מהגוף, נמצא, יוצא מכל העולם, מכל העולם, יוצא עומד בקצה האחרון ומסתכל. ואתה עכשיו צריך משם להחליט אם זה טוב או רע. איך אתה מחליט? לפי מה אתה מחליט? תגיד שעכשיו אתה נמצא בקצה של העולם. ואתה רואה את כל העולם כמו סרט. בסדר? את כל מה שקורה אתה רואה. ועכשיו אתה רואה קוף. זה טוב או רע להיות קוף? אין בזה טוב או רע. אין בזה טוב או רע. יש קוף, יש בן אדם, יש בגזה, יש כזה. כן, יש כזה, ויש כזה, יש את הכל. אם אתה עכשיו נמצא בקצה של נטל החדורה, נגיד שבדם... אתה מחוץ לעצמך. מחוץ להכל. להכל. זה פרספקטיבה אחרת. זה ברור. אני אתן לך עוד כיוון. תחשוב, כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לגוף, נכון? עכשיו, כשאתה אומר אני, נגיד שאתה יותר מתפתח רוחנית, כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לתודעה, נכון? עכשיו, תחשוב, שכשאתה אומר אני, אתה מתכוון למציאות. אז המציאות מסתכלת על הכל... לא, רגע, שנייה. תחשוב ש... תחשוב, תגיד אני. אני. ותחשוב שאתה זה המציאות כולה. אם אני הייתי... שזה הגוף שלך, תחשוב שזה... אם אני הייתי מציאות כולה, לא היה טוב ורע. כי אני מסתכל על זה, ואני מסתכל על משהו שהוא בתוכי, וזה חלק מזה... כי יש הכל. יש הכל, כן. פה אני אחדד לך. זה חלק מהכל. בגוף אתה יכול להגיד, זה פחות טוב כי זה יד שמאל, זה יותר טוב כי זה יד ימין, תגיד לך. אבל כשאתה מציאות אינסופית, יש לך הכל. זאת אומרת, זה יד ימין וזה יד שמאל, ככה זה. לא, אבל אני אומר לך יותר מזה. בגוף שלך, כן. אתה מוגבל, כי יש לך דברים חלשים ודברים חזקים. אבל שאתה, אם אתה אומר את המילה אני, ואתה מתכוון לכל המציאות, יש לך הכל שם, הכל. יש לך את הכי טוב ואת הכי רע, את כל הסקאלה, את כל הטווח יש בפנים. אוקיי. נכון או לא נכון? נכון. יש לך גלקסיות מכאן ועד החלל, יש לך אין סוף. יש לך הכל, מה שאתה רוצה. אתה גם מפלצות, ואתה גם בני אדם, ואתה גם חכם, ואתה גם טיפש, ואתה... הכל אתה. עכשיו אתה מסתכל פה, אתה אומר, זה טוב או רע? איזה טוב או רע? מה שאתה טוב או רע? יש את זה, ויש את זה, ויש את זה, יש את הכל. זאת אומרת, שבבחינה אובייקטיבית, כאילו מהבחינה הכללית, זה טוב או רע, אין הגדרה של טוב ורע. אז אם מצד המציאות אין טוב ורע, אז איך מצדך יש טוב ורע? עכשיו, המציאות הזאת, המציאות, עושה שאתה תגיד שזה טוב, ואתה תגיד שזה רע. למה אנשים חושבים שזה טוב להיות בריא? כי המציאות רוצה שמחשבו שזה טוב להיות בריא. כן. אבל באותה מידה, בכדור, בגלקסיה השלישית שמאלה, יש שם מציאות רוצה שאנשים יחשבו שזה טוב להיות חולה. ואנשים, אנשים פה בחיים שלנו קמים בבוקר ומנסים לשרוד, נכון? ומנסים לא למות. ולא מצליחים, בסוף מתים. יש עולם אחר, אני מגלה לך, יש עולם אחר, שע שמאלה בגלקסיה, יש שם כדור אחר, ששם אנשים מנסים למות. הם לא מצליחים למות. וכל מה שהם עושים, הם קמים בבוקר, מנסים למות. ולא מצליחים. ומי שמצליח שם למות, כולם חוגגים את זה. זאת אומרת, זה הפוך בכלל. למה? כי פה יש מציאות כזאת, ושם יש אין סוף אפשרויות. המציאות היא אין סופית.
והצורת חשיבה שלנו היא רק אפשרות. ההגדרה של הטוב והרע שלנו זה רק אפשרות, זה לא באמת טוב ורע. יש אנשים שחושבים שזה טוב ורע, יש אנשים אחרים בגלקסיה אחרת שחושבים שזה טוב ורע, יש אנשים... אפילו תיקח פה נגיד, נגיד בן אדם, נגיד מחלל שבת, ובאים היהודים והרוגים אותו באבנים. היהודים חושבים שזה טוב שהרגו אותו, הוא חושב שזה רע שהרגו אותו. זאת אומרת, אותו דבר, אותו אחד דבר חושב יש. שזה טוב, אחד yeah. חושב שזה רע. זאת אומרת, עכשיו נגיד שהרגו את הבן אדם הזה, אז זה טוב או רע? תלוי, יש אחד שחשב שזה טוב, יש אחד שחשב שזה רע. גם שהרגו את היהודים, אחד חשב שזה טוב להרוג אותם, אחד חשב שזה רע להרוג אותם. Okay. אז זה טוב או רע? אין טוב ורע. עכשיו, הטוב והרע שלנו הוא רק אפשרות, הוא לא מחויב. זה נקרא מחויב המציאות ואפשרי המציאות. מה מחויב? שום דבר. האם יש תפיסת חיים אחת שהיא מחויבת, שהיא נכונה? אין. אין, אבל יש לך את כל הווריאציות. Okay. אתה יכול ככה, אתה יכול ככה, יש לך את כל האפשרויות. זאת אומרת, שמה מחויב? שום דבר. אתה יודע מה מחויב? השום דבר הוא מחויב. הכלום הוא המחויב. החוסר הגדרה הוא המחויב. וכל ההגדרות שלנו הן רק אפשרות. עכשיו, אם אתה מבין את זה, אז אתה ממשיך לחיות בעולם רגיל, אתה חי רגיל, אבל כשאתה כועס על משהו, אתה מבין שזה לא באמת רע. זה כרגע אתה חווה שזה רע, אבל זה לא באמת רע. כן, כי מי יחד שזה רע, אולי זה טוב. אין בזה הגדרה של טוב ורע. הבנתי. זאת אומרת, יש לנו שתי פרספקטיבות. מצד אחד, זה הכל אחד, וזה לא משנה. כאילו, עכשיו, אתה תסתכל. אם עכשיו אש שורפת אותך, זה רע, נכון? כן. עכשיו, אם עכשיו, כי אם אתה מסתכל על עצמך, ואש שורפת אותך, זה רע. אבל אם כשאתה אומר את המילה אני, אתה מתכוון לכל המציאות, ואש שורפת את משה, זה טוב או רע, זה לא טוב או רע. לא רק שזה לא טוב או רע, זה טוב. זה מה שקורה. זה טוב. אתה יודע למה זה טוב? למה? כי המציאות רוצה שהאש תשרוף את משה. אם אני עכשיו כותב עם עת משהו, עכשיו המציאות רוצה שעכשיו האש תשרוף את משה. אז זה טוב או רע? זה מצד המציאות. מצד המציאות. זה טוב, כי המציאות רוצה. זאת אומרת, שים לב, מהצד שלך, של משה זה רע. מהצד של המציאות זה טוב. זאת אומרת, אתה בשביל להרגיש טוב, אתה צריך לחוות כל הזמן את המציאות. עכשיו, רגע, שנייה, עכשיו מי אתה באמת? אתה משה או המציאות? באמת? אני משה. אתה גם וגם. כן. היד הזאת היא גם יד, והיא גם אליעד, בו זמנית, נכון? אז אתה צריך לחוות גם את משה וגם את המציאות, כל המציאות? אתה צריך לחוות את האמת. מה אמרתי לך בהתחלה? שאתה גם ישנו וגם איננו. כן. אתה גם ישנו, אבל אתה גם איננו. מה הכוונה איננו? אתה גם המציאות, אתה הכל. אתה ללא הגדרה. ברגע שאתה מגדיר את עצמך רק כמו שאתה חווה את הנפרדות, אבל ברגע שאתה מגדיר את עצמך גם משה וגם... אתה לא מגדיר, אתה צריך להצמד לאמת. ברגע שאתה מבין ש... תמשיך. אתה לא מגדיר, אתה מבין. מבין. ברגע שאתה מבין. אתה עכשיו הולך ברחוב, כן. אתה צריך להבין שאתה גם הולך ברחוב, אבל זה גם המציאות זזה. כן. זה לא אני הולך ברחוב, יש מציאות שמזיזה אותי. כן. זה לא אני, זה המציאות שמשתנה כל הזמן. אוקיי. אז בעצם אני חווה את שתיהם באותו זמן. ואז כאילו... ואז יש לך גם מצד, וגם... מצד משה שנשרפת לו היד, זה רע. נכון. כי כואב לו. כי כרגע המציאות רוצה שהוא יחשוב שזה רע. כן. אבל מצד המציאות זה טוב. זה טוב. ואז יש לך שלמות. אז בעצם איך אתה מתחבר למציאות? איך אתה נגיד אומר לעצמך, אני כרגע המציאות או לא המציאות? זהו שאתה לא אומר לעצמך. מה אתה צריך לעשות? תסביר מה אמרתי. אתה לא אומר לעצמך, זה לא אמונה. לא, אתה בודק. זה הבנה. מי אני? אתה שואל את עצמך, מי אני? מי אני? אז אני משה, אוקיי, אבל מי אני? אני התודעה שלי. אבל מה זה התודעה שלי? מה שונה? היד הזאת היא יד? זה אליעד או יד? מה זה? זה גם וגם. יד ויד. לא, אבל זה גם אני, זה גם אליעד, נכון? אתה אומר, זה אני, מה זאת אומרת, זה אני.
המציאות שמסתכלת עליך אומרת, מה זה, מי הוא בכלל? זה אני. מה הוא בלבל את המוח שהוא, זה אני בכלל. אתה מבין? זה הכל פרספקטיבות שונות. עכשיו, כשאתה מבין את זה, אתה חווה את זה. ואז אתה חווה את זה, אתה כבר שואל את עצמך מה האמת. סיימת את זה. שנייה, מה זאת אומרת מה האמת? נגיד שקורא לך משהו רע. למשה, לי. קורא משהו רע. ואז אני מסתכל בו זמנית על שתי הפרספקטיבות. אז לא יכול להיות לך רע. לא יכול להיות לי רע. לא, יכול להיות לך גם רע וגם טוב בו זמנית. כי מצד אחד אני לא רוצה את זה. מצד שני זה אני רוצה את זה. למשה, לי. קורא משהו רע. ואז אני מסתכל בו זמנית על שתי הפרספקטיבות. אז לא יכול להיות לך רע. לא יכול להיות לי רע. לא, יכול להיות לך גם רע וגם טוב בו זמנית. כי מצד אחד אני לא רוצה את זה. מצד שני זה אני רוצה את זה. תסביר. מתי שקורה לי משהו רע, אז ואני מחובר לשתי פרספקטיבות, הפרספקטיבה של כל המציאות והפרספקטיבה של משה, אז בעצם אני חווה בו זמנית גם טוב וגם רע. למה? כי בעצם אני מצד אחד רוצה את זה ומצד אחד לא רוצה את זה. מצד משה אני לא רוצה את זה, כי נגיד שרפתי, כואב לי. כי כרגע אתה לא רוצה את זה. כן, לא רוצה את זה, אבל מצד כל המציאות, כשאני חווה את כל המציאות, אני כן רוצה את זה, כי אני המציאות. כי אתה רוצה שמשה יישרף. כי אני רוצה שמשה יישרף. אתה רוצה שמשה יישרף, ואתה רוצה שמשה לא ירצה להישרף. אתה רוצה את זה שמשה יישרף, ואתה רוצה את זה שיהיה לו רע, ואתה רוצה את זה שהוא ייזכר שהוא המציאות. אתה גם וגם. איך אני? שהפרגע שיש לך, אה? איך אני בו זמן... שהפרגע שאתה חווה את זה, אז אין לך בעיה של אהבה עצמית. בוא נחזור לאהבה עצמית. אם אתה מבין את זה, יש לך כבר, אני לא אוהב, כמו ש... אין את זה משמעות, אם יש לך שכל בקודקוד, מה אני לא אוהב את עצמי, על מה? מה ולמה? המציאות אוהבת אותך, אז למה אתה לא אוהב את עצמך? אלוהים אוהב אותך, המציאות אוהבת אותך, למה שלא תאהב את עצמך? מה עשית? מה רע לך כל כך? ואני אומר, אני לא אוהב את עצמי כי עשיתי טעות, אבל המציאות רצתה שעשה טעות, מה הבעיה? המציאות רוצה שתעשה טעות, מה אתה לחוץ? בעצם כל בני האדם צריכים לאהוב את עצמם מצד האמת. כי המציאות אוהבת את כל בני האדם. המציאות רוצה שבני האדם לא יאהבו את עצמם. למה? כי ככה היא רוצה. יש לה, היא רוצה שהפרות יאהבו את עצמם ושהבני האדם לא יאהבו את עצמם. ולפעמים היא רוצה שיש בן אדם שיאהבו את עצמם. כמוני, לדוגמה. או כמוך, אם תבין את זה. אנחנו עכשיו מנהלים פה אינטראקציה, אבל מצד האמת זה המציאות עושה את זה. אנחנו כאילו עושים, אבל זה לא אנחנו עושים, זה המציאות גורמת לי לדבר, והמציאות גורמת לך להבין. אין לנו ממש זכות בחירה בכל מקרה. לך כמו שאין זכות בחירה. אבל יש לך זכות בחירה, למה? כי מי באמת מחליט מה אני ואתה נדבר עכשיו? אתה, אני. כי מי שאנחנו באמת, הוא מחליט מה קורה בינינו. שזה המציאות. זאת אומרת... ככה זה באמת. כן. שכל פעם שאתה נצמד לאמת, אז אתה מבין את זה. צריך להצמד לאמת. אתה צריך מהצד שלך לנסות להצמד לאמת. תצמד לאמת, תרגיש את זה. כי זאת האמת. הדרך היחידה להצמד לאמת זה לשאול את עצמך כל הזמן מי אני ומי אני. כן, ואיך הגענו לזה? קודם שואל למה אני רוצה, למה אני לא רוצה, אז לאט לאט נכנס פנימה. ואז אתה שואל את עצמך מי אני, וברגע שאתה שואל את עצמך מי אני, אתה... או שאלה אחרת, מה אני? מה אני? וברגע שאתה חווה את האני, שהוא גם כן כל המציאות, וגם כן משה, אז אתה חווה גם טוב וגם רע באותו הזמן. בדיוק. ואז גם... ואם אתה מתעמק בזה עוד יותר, אז אתה בסוף לא חווה שום דבר. שזה עוד יותר, אז משהו אחר בכלל. יש בסוף משהו אחר כך, יותר גדול מזה. שאתה מבין שאתה לא גם משה וגם המציאות, אתה ישות אחת שהיא בו זמנית שני דברים, שזה... אתה בו זמנית מבין שני דברים הפוכים, ואז אתה כאילו חווה בכלל משהו אחר לגמרי. אתה לא חווה את עצמך, אתה לא חווה כלום. אתה קיים, אבל אתה לא יודע שאתה קיים. אתה קיים בלי לדעת שאתה קיים. ואז אתה בעצם מתאבד. כן? ואז הצלחת להתאבד. לא, אבל אז, אז אתה כאילו, מה זאת אומרת התאבדת? אתה בעצם מאבד את הצורה הנפרדת שלך. כן.
ומה שקורה אחר כך, שאתה חוזר לעצמך מעצמו. כי זה גם וגם, יש פה כמה תהליכים, כאילו זה מעצמו נוצר. אתה כאילו, מתוך כלום אתה פתאום נוצר עוד פעם, ואתה ממשיך את הכל. עוד שאלה. אתה רוצה להרחיב את זה או לשאול עוד שאלה? כן. איך להתמודד עם זה שקשה לי להבין את עצמי? אתה שאל איך להתמודד עם זה שקשה לך להבין את עצמך. אז אני אגיד לך משהו בגדול. הפתרון הכי טוב לכל הבעיות זה להיצמד לאמת. אפשר להביא לך הרבה תיאוריות. אבל הכי טוב זה להיצמד לאמת. אוקיי, עכשיו מה זה אומר? אתה אומר, אני רוצה להבין את עצמי ולא מצליח. נכון? זאת אומרת, אני רוצה להבין את עצמי, אני מבין שאם אני אבין את עצמי אני אהיה מאושר, אבל אני לא מצליח. אז איך אני יכול להבין את עצמי יותר? נכון? אז כל מה שאתה צריך לעשות זה להיצמד לאמת. לשאול את עצמך, למה אני לא מבין את עצמי? פשוט תיצמד לאמת. תזכור מילה, אמת, אמת, מה האמת? למה אני לא מבין את עצמי? למה אני לא מבין את עצמי? וזה עצמו יגרום לך להבין את עצמך. אז בעצם התהליך הוא תמיד על אותו כיוון, הוא תמיד על אותה נקודה. זאת אומרת, כל דבר, כל... אני נמצא כרגע בסיטואציה שאני... החברים שלי לא אוהבים אותי, אני שואל את עצמי באותו רגע מה האמת, ואז... למה הם לא... מה האמת? למה בעצם הם לא אוהבים אותי? אתה יודע למה הם לא אוהבים אותך? כי המציאות רוצה שהם לא יאהבו אותך. כן. אבל... אבל זה בסוף. כן. זה בסוף. כי הם חושבים שאני ככה, אבל למה חושבים שאני ככה? כי הם רוצים ככה. כל דבר שקורה, כאילו, אתה שואל את עצמך מה האמת, מה האמת, מה האמת, עד שאתה באמת חווה את זה, ואז ברגע שאתה חווה את זה, אתה כבר לא צריך לשאול את עצמך מה האמת, כי אתה חי את האמת. כי אין שום בעיה. אין שום בעיה. מצד האמת אין בעיה. כי אתה חווה את המציאות, את כל המציאות. כי הכל זה התגלות הרצון שלך. כל מה שקורה בעולם, אם מישהו יורק עליך, זה כי אתה רוצה שהוא יירק על משה. זה מוציא אותך החוצה ואתה רוצה את הכל. איך אני מצליח לפתח את המחשבה? איך אתה מצליח לפתח את המחשבה? בן אדם נגיד רוצה להיות אלוף העולם בשחייה. איך להיות אלוף העולם בשחייה? להתחיל לשחות. תשחה יותר, תדע יותר טוב לשחות, אבל השאלה גם איך תשחה. אם תשחה לבד, אתה גם יכול להיות אלוף העולם בשחייה, אבל אם תלמד במישהו ש... ללמד אותך לשחות, אתה יכול בפחות זמן להשיג יותר כישורים, נכון? Mm-hmm. אותו דבר לגבי שכל, אתה צריך, אתה רוצה להיות יותר חכם, להבין מה האינטרס שלך להיות יותר חכם, תהיה יותר חכם, תבין יותר טוב את המציאות, ואז תחווה אותה כמוני, כאילו mm-hmm. תחווה יותר את ה... עכשיו, איך להיות יותר חכם? על ידי שאתה מתעסק בדברים של שכל. כאילו אתה צריך לבדוק מה קשה לי להבין ואת זה לנסות להבין. אז בעצם החוסר הבנת המציאות או חוסר הבנת העצמי זה בגלל שאני לא מצליח לפתח, בגלל שאני לא... שהשכל קטן. בגלל שהשכל קטן, אני לא בעצם... לא באמת קטן, אתה לא משתמש בו. אני לא משתמש בשכל שלי, ברגע שאני אפתח את המחשבה יותר ויותר אני אבין ככה יותר את עצמי. כל מה שאני מבין אתה גם יכול להבין. כן. כל מה שאלוהים מבין אתה גם יכול להבין. למה? כי אתה כבר אלוהים. אתה רק לא יודע את זה, כי אתה לא מבטא את זה. זאת אומרת, אני צריך לפתח אצלי, לפתוח אצלי את כל הפוטנציאל שיש בי. ואיך עושים? בודקים מה הכי קשה, מה הכי קשה לי לעשות ואת זה עושים. בשכל, מה הכי קשה לי להבין? את זה אני רוצה להבין, זה הכי אתגר. Okay. עכשיו אני אתן לך עוד כיוון סתם מחשבה. יש דברים שגם עוזרים לבן אדם, יש תהליך מחשבתי. שבו אתה מנסה להתעמק בדברים, לנסות להבין דברים, אוקיי? אבל יש עוד תהליך. יש תהליך של להפעיל קצת את הדמיון. כדי לשחרר את המוח, כאילו להיות יותר יצירתי. ומה יכול לגרום לך להיות יותר יצירתי? אז קודם כל, כאקסיומה, האמת היא הערך העליון. ככל שתהיה יותר אמיתי, אתה תהיה יותר יצירתי, פתאום תראה כיווני חשיבה חדשים, הכל יסתדר לך, אוקיי? האמת. אבל כאילו זה המודל, זה הדבר שתמיד לא משנים אותו. האמת היא המפתח לכל. ואתה לך עוד כיוון חשיבה, נגיד נושא של הומור, נגיד קומדיות, סטנדאפ, דברים כאלה, לשמוע קצת. למה? כי זה משחרר לך את המחשבה מהקיבעון. מה זה סטנדאפ? האדם רגיל לחשוב בצורה אחת, פתאום אומרים לו בוא תחשוב הפוך. למה אתה חושב על זה ככה? בוא תחשוב על זה אחרת. כאילו מפתח לך את המחשבה. דבר נוסף יש גם כן, נושא להגיד של סרטים מצוירים, או סרטי מדע בדיוני,
או כל מיני דברים כאלה שמפתחים לך רגע, אולי זה ככה, אולי זה ככה, תמיד מפתח לך את החשיבה. עכשיו, גם בסרטים המצוירים, לדוגמה, מה שקודם רציתי להגיד לך, בסרטים המצוירים גם יש סוגים. אני אתן לך דוגמה לנושא של סרטים מצוירים. אני מאוד אוהב סרטים מצוירים. למה מאוד אוהב סרטים מצוירים? מי רואה סרטים מצוירים? ילדים. למה? כי הם כאילו פחות חכמים. אתה מבין? הם כאילו עוד לא הגדירו את המציאות. אבל מצד האמת, המציאות לא מוגדרת, כי יש לה פרספקטיבה מוגדרת, יש לה פרספקטיבה לא מוגדרת. עכשיו, אני אתן לך דוגמאות לסרטים מצוירים. אחד הדברים הכי יפים, זה הנושא של טום וג'רי, לדוגמה. למה? כי המודל המרכזי, הדבר המרכזי, יש שם מלא דברים יפים, אבל הדבר המרכזי בטום וג'רי, זה המהות של המריבה שלהם. שהם גם רבים כל הזמן, והם גם לא באמת רבים. כי הם כאילו מדי פעם הם ממש שונאים אחד את השני, אבל הם לא באמת רוצים להרוג אחד את השני. אם נגיד ג'רי יראה שטום מת, הוא יציל אותו. הוא מנסה להרוג אותו, אבל אם הוא יראה שהוא מת, הוא יציל אותו. או נגיד טום, הוא תמיד רודף אחרי ג'רי, הוא אף פעם לא תופס אותו, לא כי הוא לא יכול, כי הוא לא רוצה. זה כאילו מראה לך שכל המריבות, זה כאילו אם אתה מתחבר לחוויה הזאת, זה גורם לך גם לחוות את החיים ככה, שתבין שכל החיים האלה, כל המריבה הזאת שאתה רוצה וזה לא קורה, אתה רוצה וזה לא קורה, זה מריבה. אתה מבין שזה לא באמת מריבה, זה רק משחק. אף אחד לא נגדך. אף אחד לא בא לדפוק אותך, זה פשוט זה משחק. יש פה משחק שאתה משחק בו וככה זה. זה כאילו לא, עכשיו זה לדוגמה דבר. ואז כאילו מי שמשחק איתך כבר, אתה מתחיל לאהוב אותו, אם אתה מבין את זה. אם אתה מבין שזה משחק, כן. תראה, טוב וג'רי, כל השם רבים. מישהו בקונפליקט איתך, נגיד שם דוגמה, מישהו בקונפליקט איתך, ואתה מבין, אתה לוקח את ההשראה מטום וג'רי, אז אתה פתאום כאילו לא מסתכל עליו בתור האויב שלך. לא, אתה יכול להסתכל עליו בתור האויב שלך, אבל אתה מבין שהמציאות היא לא האויב שלך, המציאות היא מגרש משחקים ענק. כן. יש פה מגרש משחקים ענק, שיש לך אינסוף משחקים, אתה כל הזמן משחק, כל הזמן מחליף משחקים. עכשיו זה דוגמה. עכשיו יש עוד כל מיני דברים. נגיד יש תוכנית שאני אגיד מאוד אוהב, נגיד קוראים לה בן 10. סתם, כל פעם אני אוהב משהו אחר, אבל נגיד עכשיו נגיד את מה שנקרא בן 10. מה זה בן 10? זה ילד שיש לו כאילו שעון של שעון חייזרי כזה, יש לו כאילו ילד מכשיר מיוחד, שכשהוא לוחץ עליו הוא פתאום כאילו מחליף צורה לאיזה סוג של חייזר, ויש לו כל מיני יכולות. ומה שיפה ב... שיש בזה הרבה מאוד שכל, שכאילו זה מבטא את היכולת של האדם להחליף את הצורה ואת המחשבה שלו וכו' וכו'. אבל מה שאני מאוד אוהב במצוירים, זה שהם מפתחים לך את הדמיון. כי כל הזמן מחליפים לך שם הצורות, ומביאים לך, נגיד אנחנו בחשיבה שלנו רגילים, שבני אדם נראים בצורה מסוימת, אבל נגיד סרט הזה, כל פעם בן אדם נראה בצורה אחרת. נגיד, העיניים שלנו נמצאות פה. אבל במצוירים אתה פתאום נגיד יכול לראות שיש נגיד ישות שיש לה 10 עיניים. או נגיד אין לה עיניים. עכשיו, אנחנו רגילים שהכל זה כאילו מובן מאליו. שככה העולם קיים. אבל זה לא נכון. יש אינסוף אפשרויות. אנחנו, זה רק אפשרות. עכשיו, המצויר, כשאתה רואה סרט מצויר, כשהוא ממש מופרע, הוא בעצם מזכיר לך שאנחנו זה רק אפשרות. כשאתה רואה מפלצות, נגיד, מדברות, אתה מבין שאנחנו זה רק אפשרות. זה לא באמת שמה שקיים זה מה שקיים. לא, יש. אנחנו זה רק אפשרות אחת מתוך אינסוף אפשרויות. מה זה משנה לך את החוויה? אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו אתה הולך ורואה משחקים. אוקיי? נגיד אתה הולך בחדר שלד ורואה משחקים, אוקיי? מה אתה חווה? אתה חווה שזה דומם. אבל אם אתה נגיד רואה את הסרט צעצוע של סיפור, זה סרט כזה שדורים על צעצוע של סיפור, 1, 2, 3. ששם כאילו כל הצעצועים יש להם דיבור והם מדברים לזה. אז פעם שאתה מסתכל על הצעצועים, אתה אומר, רגע, זה לא בהכרח שזה דומם. יש פה ישות אחרת, זה שאני לא מבין את השפה שלה, זה לא אומר שאין לה תודעה. בנו? אז מה שאני בעצם אומר, שיש דברים שעוזרים לפיתוח של החשיבה. לשחרר קצת את המחשבה, יש שני תהליכים. תהליך אחד זה התהליך השכלי, לשאול שאלות. מה שאלות? לשאול, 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 לחפור. למה זה טוב לחפור? כי אם חופרים מוצאים אוצרות. אוצרות תמיד מוצאים אותם שחופרים. אם תחפור בחלל תמצא אוצרות, ואם תחפור במעמקים תמצא אוצרות. תחפור לתוכך, תגלה מי אתה באמת, יהיה לך הכי טוב. זה דבר ראשון.
שזה המרכזי, וכמובן יצמד לאמת. ויש גם, נתתי לך כיווני מחשבה, לצאת מהקיבעון המחשבתי הרגיל. נגיד סטנדאפים, קומדיות, דברים בדיוניים, דברים שמפעילים לך את ה... שמוציאים אותך מהשגרה. למה נגיד אנשים שנוסעים לטיול הם מרגישים שחרור? כי זה מוציא אותם מהקיבעון. זה כאילו משחרר אותם. כזה... המטרה בסופו של תהליך זה שתבין שאנחנו זה רק אפשרות. זאת אומרת שכשתראה מולך נגיד אש שורפת, אתה תבין שזה לא בהכרח אש שורפת, זה רק אפשרות שאש שורפת. מה הבנת? אז עוד פעם, אני אומר, לגבי נגיד אש, עכשיו אתה רואה אש שורפת, מה אתה חושב? שאש שורפת. אבל זה לא נכון, יש עכשיו בגלקסיה שמאלה, יש שם אש שלא שורפת, שהמים שורפים את האש, לא יודע, הפוך, שאש לא שורפת. כמו שאני בא להגיד, זה משנה את חוויית המציאות. יש איזה משהו שתובנה שעלתה לי עכשיו, שהבנתי. אוקיי. שאני, כאילו נגיד, שם שואלת את מי, נגיד, לגבי עכשיו, כאילו, זאת אומרת, מה האמת? מה קורה עכשיו? מה האמת? אוקיי, אוקיי. אז אני אומר, אני מצד אחד, אני רוצה שאליעד ידבר איתי, כי זה המציאות. אני המציאות. אני רוצה ש... אתה רוצה את הסיטואציה. אני רוצה את הסיטואציה. באשר היא. באשר היא. זאת אומרת שכל פעם שאתה חווה את זה בצורה הזאת, אתה חווה כאילו גם את הצד ההפוך שלה באותו הזמן. מה זאת אומרת? למה הפוך? זאת אומרת, נגיד בסיטואציה הזאת זה לא המצב הפוך, כי אני רוצה גם שאתה תדבר איתי. במקרה יש התאמה. במקרה יש התאמה, אבל נגיד שאם לא הייתה התאמה... אם לא הייתה התאמה בין מה שמשה רוצה לבין מה שקורה... מה שמשה רוצה לבין מה שקורה, זאת אומרת שאתה מצליח באיזושהי צורה באותו, בו זמנית להסתכל על מה, מה שמציאות רוצה ומה שאתה רוצה. ואז בעצם אתה מחבר ביניהם. כי באמת מחוברים. כן. לא רק זה, המציאות רוצה שמשה לא ירצה אותה. כן. המציאות רוצה שמשה לא ירצה אותה. זאת אומרת שכל הזמן שאתה שואל את עצמך, כל הזמן שאתה שואל את עצמך מה האמת, בסופו של דבר גם אתה, אתה, אתה מצליח להגיע למצב שגם מה לא מחויב, זאת אומרת מה המציאות רוצה. שזה לא מחויב. לא, אתה מגיע כן, זה... אמת פירושו לראות את התמונה המלאה. כן. לא להגיד רק אני משה, כן. הולך ברחוב. לא, יש מציאות שגורמת לי לזוז ברחוב, אני בכלל זה היא. לראות זמנית, את, אני את, גם את אני. התמונה, ברגע שאתה רואה כל התמונה מלאה, לא, אתה לך... להסתכל על הכל בחוץ. אין לך שאלה. אתה אומר עצמך, נגיד, אתה רוצה את זה. אתמול חוויתי איזה טראומה מסוימת. היה לי איזה ריב עם, מישהי. כן? וכעסתי עליה. והיא כעסה עליי והיא קיללה אותי ואני קיללתי אותה והגענו למצב של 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 מריבה. זאת אומרת עכשיו תוך כדי מריבה, תוך כדי מריבה אתה כבר אמור להבין שאתה רוצה את זה. אני רוצה שהיא תריב איתי. נכון. אתה יודע למה אתה רוצה את זה? אתה יודע למה? למה? כאילו למה המציאות רוצה את זה? אז יש כמה תשובות. כן. אבל אחת מהתשובות, אחת מהתשובות, תתרכז, מלך עושה את מה שהוא רוצה בלי סיבה. עבד עושה את מה שהוא רוצה רק אם יש סיבה. אם אומרים לו תרים את היד, הוא מרים את היד. תוריד את היד, למה הורדת? אמרו לי, למה הרמת? יש עבד שהוא לא זז עד שלא אומרים לו לזוז. תגיד לך לזוז, תזוז. לא אמרו לך לזוז, אל תזוז. כל מה שהוא עושה, כמו רובוט, שהוא משועבד לגמרי. אבל מלך, שיש לו יכולת בלתי מוגבלת, הוא עושה כי ככה הוא רוצה. הוא לא עושה, הוא לא צריך סיבה. הוא אומר, מי, אני המלך, אתה תגיד לי מה לעשות, אני ככה בא לי, למה ככה בא לי? אתה יכול לשאול למה בא לו, אבל למה ככה בא לו? אבל בכל מקרה, אני אומר, יש פה גם חוויה של אני רוצה שעכשיו יתריב איתי, כי ככה אני רוצה. כי אני המלך, אני רוצה מה שאני רוצה. עכשיו, מתי המלך חווה יותר שהוא מלך? כשהוא עושה דבר הגיוני או כשהוא עושה דבר לא הגיוני? מתי הוא יותר מרגיש שהוא המלך? כשהוא עושה דבר לא הגיוני. נכון, כי אם הוא עושה דבר הגיוני, אתה יודע, כולם עושים. כן. אתה עושה משהו, אני עכשיו רוצה לקחת את הכסף ולשרוף אותו. למה זה שלי? כן. כשזה לא הגיוני. זאת אומרת, כשקורה לך דבר רע, אתה אמור להתחבר עוד יותר לחוויה שאתה המלך.
כי אז אתה, ואז בעצם אתה... כי אני המלך וככה אני רוצה. כי אז אתה בעצם עושה משהו לא הגיוני, ואז בעצם אתה חווה... כי רק המלך יכול לעשות משהו לא הגיוני. כשרע לך, אתה שואל את עצמך למה רע לי, ואז אתה מגיע לזה שאני עכשיו רוצה שככה זה יהיה, ולמה אני רוצה את זה? כי ככה אני רוצה. אפשר עוד להעמיק בזה, אפשר להגיד, בשביל הפרוטוקול אני אגיד, אפשר להעמיק בזה, ולמה אני רוצה דווקא את זה? אין לי בחירה. אתה יכול להגיד שגם לאלוהים אין בחירה. ואז אתה יכול להגיד שיש משהו אחר, שהוא גורם לאלוהים לבחור. ואז בכלל אתה לא אלוהים, אתה גם לא המציאות, אתה משהו עוד יותר פנימי. יש בזה הרבה עמקויות. בכל מקרה, הכיוון הוא פשוט. בוא תסכם, מה הבנת בסיכום? הבנתי ש... קודם כל צריך תמיד להצמד לאמת. אוקיי. ברגע שאתה שואל את עצמך שאלות לגבי... שאלות של נפרדות, לגבי נגיד... לא יודע, אין לי זוגיות. למה אין לי זוגיות? למה אני רוצה? איך אני מצליח במשהו מסוים? כל דבר, כל שאלה שיש לגבי החיים, אתה שואל את עצמך, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? ואז אתה יורד לעומק שמנסה להבין את עצמך. אוקיי, להבין את האמת. להבין את האמת. אוקיי. להבין את האמת זה פירושו להבין את עצמך. כן, כן, אבל המיקוד הוא, מה האמת? מה האמת? לא מה אני רוצה להבין, או מה אני חושב שאני מבין. מה האמת? זה באמת ככה? זאת השאלה. כן. ואז אתה שואל את עצמך, האם זה טוב או רע? שאלה בסיסית. שאלה הכי בסיסית בעולם. ואז אתה מבין שזה גם טוב וגם רע. למה? כי לכל דבר יש את הצדדים. נכון. זאת אומרת, אם נגיד, יכול להיות שמשהו מסוים... שאתה חושב שזה רע, מישהו מרביץ לך, זה שמרביץ לך חושב שזה טוב. חושב שזה טוב, לאחרת אולי מרביץ לך. נכון, זה שמרביצים לך חושב שזה רע, אותו אחד. וזה אותו מקרה, שני מסתכלים. ואז אתה מבין שזה אחד. למה? כי אתה מסתכל על הסיטואציה מבחוץ. זאת אומרת, אתה יוצא החוצה. חושב שזה סרט ואתה רואה אותו מבחוץ. אתה רואה את זה מבחוץ, ואז בעצם אתה חווה באותו זמנית, את המציאות שאני משה, ומצד שני אני גם כן כל המציאות. שזה באמת ככה. כן. כי זה החקירה שעשינו. אם תחקור, אם עכשיו אם אתה תחשוב על זה עוד 100 פעם, בסוף תחווה את זה עוד פי 100. כן. ואם אני אשאל את עצמי 100 פעם, מה האמת? מי אני? מה אני? למה אני? למה? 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 כי ככה המציאות רוצה, אז מי אני באמת? אני זה בכלל המציאות. וברגע שאני אחווה את המציאות במצבים, לא במצבים של שהמציאות מתחברת אליי. זאת אומרת, מצבים שאני לא מתחבר למציאות, שאני אצליח לראות בו זמנית את מה שקורה שהוא כביכול הוא לא טוב, שזה מה נגד רצוני, שזה מה שאני רוצה, אז אני גם מצליח לחוות גם את הצד השני, את כל העולם, שזה בעצם כל המציאות. נגיד מישהו רב איתי, אני חווה גם את המציאות דרך העיניים שלו. כמו חלום. כן. שאתה יודע שאתה חולם אותו. תחשוב שעכשיו אנחנו בתוך חלום, שאתה כן. חולם אותו. כן. אתה ישן עכשיו וחולם את מה שקורה. אז מי רוצה? נגיד שעכשיו אתה רב עם איזה מישהו. אני רוצה. נגיד שעכשיו אתה חולם, נגיד שעכשיו אתה רב עם מישהו. ואני אומר לך, אתה יודע, אתה עכשיו חולם את זה. בחלום? אז מי גורם לך לריב? מי גורם לריב איתך? אתה. בחלום דברים רעים שקורים, אתה לא ממש סובל. אם אתה יודע שזה חלום. כן. למה? כי אתה אומר, זה קודם כל זה רק חלום. כי אתה חווה את זה מבחוץ. כן, קודם כל זה רק חלום. דבר שני, זה אני רוצה עכשיו שהוא יריב איתי. להפך, אנשים רוצים לראות סרטים רעים. נכון, בשביל העניין, פעם ככה, פעם ככה, נכון? נכון? הבנו? כן. ובנימה אופטימית זו, סיימנו לפעם הזאת והתחלנו את הפעם הבאה. תודה.